ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לכנס הכל צפוי והרשות נתונה. הכל צפוי כי גם הכנס הזה היה צפוי, הוא מתקיים שנה שישית ברציפות כל שנה בחודש פברואר, וכמו תמיד כאן במשכנות שעננים. אני רוצה לפתוח את הערב בתודה למארגנים, לדוקטור אבי אלקיים ודוקטור דפנה לוין, שיוזמים, מארגנים, עורכים ומפיקים. אני אחזור, יוזמים, מארגנים, עורכים, מפיקים ביחד את הערב הזה, את הכנס השנתי, שהוא לוקח אותנו כל פעם למחוזות חדשים של חקר הרוח והמיסטיקה. אז תודה רבה אבי ודפנה, וישר כוח. השנה יוקדש הכנס לקביעה המיוחסת לרבי עקיבא, הכל צפוי והרשות נתונה, שמעלה את השאלה האם יש לנו בחירה חופשית, או שאנו רק משלים את עצמנו שיש לנו בחירה חופשית, ובעצם הכל נקבע בראש ואנחנו חיים במציאות של עולם דטרמיניסטי. אני מבקש לפתוח את הכנס הזה בשירו של המשורר יצחק גנוז, שכצפוי שם השיר הוא הכל צפוי והרשות נתונה. הכל צפוי והרשות נתונה כזרם המים בשיבולת הנהר, והאר עומד כמחסום, והזרם צפוי והאר חזוי, ולמים רשות נתונה. ולעת יקציפו בתנופת אדירים, כמים לים מכסים, או עת יחלחלו במעיין אכזב, קרועים ממקור ומאב. ואין איש יודע אם זה הצפוי, או זאת הרשות הנתונה. או שניהם יחדיו ירדו כרוכים לעולם בצו אדיר ועליון, עד יעלמו זרם זה וגם זה, וקפה הערוץ והידום. אני מתנצל על איכות הכל, התעוררתי צרוד הבוקר, וזה לא היה צפוי. לא היה צפוי. אוקיי. לפני שאני מתחיל לזמן את הדוברים המכובדים, עוד תודה אחת לקרן מם ג' לוין, בראשותה של דוקטור דפנה לוין, שנתנה את חסותה לכנס הזה. אז תודה רבה לקרן לוין. יישר כוח. לדברי פתיחה וברכה, אני מתכבד להזמין את דוקטור אבי אלקיים. רגע. דוקטור אבי אלקיים, יש לו הרבה כובעים. אני לא אוכל למנות את כולם, אבל אני רק אגיד שדוקטור אבי אלקיים הוא ראש המחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בר אילן. הוא גם משמש כראש מרכז מוסייף לחקר הקבלה באוניברסיטת בר אילן. ובשנתיים האחרונות הוא מול צעיר. אבי הקים ביחד עם דפנה את הוצאת הספרים אידרה. זו הוצאת ספרים אקדמית שלקחה על עצמה לפרסם מחקרים איזוטריים מהתרבות הרוחנית של המזרח והמערב, ולהנגיש אותם בעברית לקורא המשכיל. אז אבי, בבקשה. תודה רבה לך רפי. ובכן, אני מבקש לברך את באי הכנס של הכל צפוי והרשות נתונה. כפי שנאמר כאן, זה הכנס השישי במסגרת הכנסים על יהדות, רוחניות ומיתוס. הכנסים שקדמו לכנס זה, הכנס הראשון שאותו קיימנו דווקא בבנייני האומה, היה להתהלך בין העולמות על סודות הגלגול. הכנס השני היה הרהורים על המוות. הכנס השלישי עסק במסעות רוחניים בדתות, בתרבות ובמיסטיקה. והכנס הרביעי היה לכל השדים והרוחות, מגיה וכשפים במסורות היהדות. והכנס החמישי, שעת חצות בהירה, הגיונות על שירה מיסטית. ובכן, הציר המשותף של הכנסים של יהדות, רוחניות ומיתוס, המיקוד הוא בנושאים, הייתי אומר, רוחניים מיסטיים. והתפקיד של הכנסים זה לברר, לדון, להתבונן, הייתי קורא לזה לתת דוח על מצבו של האדם, מצבו הפילוסופי, מצבו הרוחני
במצבו האקזיסטנציאלי של האדם. כאשר השאלה שאנחנו מציגים בה, אנחנו מבקשים להתבונן בה לא רק מתוך המסורת העשירה היהודית, אלא גם הפניית המבט באופק של דתות, זרמים ורוחניים מן המזרח והמערב גם יחד. אני גם מבקש בהזדמנות זו לברך, להודות לשותפה שלי בארגון של הכנסים, בבחירה של הנושאים, בהידיינות על התכנים, לדוקטור דפנה לוין. ובכן, הנושא שלנו היום זה הכל צפוי והרשות נתונה. ואני זוכר שהגשתי בנושא הזה עבודה למורי ורבי ישעיהו ליבוביץ', שהוא תפס את הפסוק הכל צפוי והרשות נתונה כשאלה. זאת אומרת, אין פה תשובה, אלא יש פה הצגת הבעיה. כלומר, הצגת הבעיה מבחינה פילוסופית. אבל הוא אמר לי גם תשובה אין, כי זה אחד מהאנטינומיות שהשכל האנושי איננו מסוגל לפתור אותם. זאת הייתה למעשה הדעה שלו. ואני, כשאני מתבונן בשאלה הזאת, שהיא שאלה מטאפיזית, אבל השלכות שלה הן מרתקות ביותר. אנחנו שופטים אנשים, מכניסים אותם לכלא שנים רבות, מבלי שהבעיה מבחינה מטאפיזית בכלל נפתרה. אם אנחנו מחזיקים בתפיסה דטרמיניסטית, איך אנחנו יכולים לשלוח אדם לשנים רבות לכלא? מה הלגיטימציה הפילוסופית שלנו לעשות את זה? כי אנחנו עוסקים כאן בשאלה שאיננה רק נמצאת שם ברומו של עולם, הייתי אומר, בשמיים הגבוהים, אלא יש לה השלכות לתרבות, לחברה, לסדר ולחוק בסוגיה שבה אנחנו דנים. ואני חייב רק להזכיר כאן, בכל זאת, אחד מהוגי הדעות החשובים שלא נוכל לדון בו בגלל קוצר הזמן, הוא הקדיש ספר עמוק, עמוק, למעלה מ-400 עמודים לסוגיה הזאת, כי הדעה הרווחת שהיהדות מחזיקה בתפיסה של בחירה חופשית, ולכן רציתי להזכיר פה את הרב מרדכי יוסף ליינר. הרב מרדכי יוסף ליינר הוא מחסידות אישבצה, שהקדיש לסוגיה הזאת ספר שלם בשם מי השילוח. ושם הוא אמר את המשפט החשוב ביותר, בעוד שבתלמוד נאמר הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אז הרב לייטנר אמר הכל בידי שמיים וגם יראת שמיים. במילים אחרות, בחירה חופשית היא למעשה אשליה הכרחית. תודה רבה. תודה רבה אבי. אבי, אתה יודע, הכל צפוי, אבל עכשיו יש גם ציפיות לכנס הבא. הדובר הראשון הוא פרופסור דוד וידיקר מאוניברסיטת בר אילן. פרופסור דוד וידיקר הוא פרופסור אמריטוס במחלקה לפילוסופיה כללית באוניברסיטת בר אילן. תחום המחקר העיקרי שלו זה חופש הרצון. בתחום זה הוא פרסם הרבה מאוד מאמרים והרבה מאוד פרסומים שלא נפרט אותם עכשיו. נושא ההרצאה של פרופסור וידיקר וכאשר הכל צפוי מראש, הרשות אינה נתונה, ומספר דרכים להתמודד עם בעיית הידיעה והבחירה. הדפים שחילקנו את ההרצאה הזאת, אז פרופסור וידיקר, בבקשה. מפריע לכם אני בטוח? מה? מפריע לך שאני משאיר אותך? לא, בסדר, בואו רק נפתח פה את המחשב. בסדר, ו... ואת ה... ואת ה... אוקיי. אני אזיז את זה. אני אחר. את זה, תעמוד על זה. לא, זה בסדר. אה, שאני אעמוד על זה? כן. ויש לך גם את הכל. אני מאוד שמח להיות כאן. אני רואה פה פנים מוכרות, וזה כמובן מאוד נעים לי. אני רוצה להודות למחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בר אילן על ההזמנה שקיבלתי ממנה להרצות הערב על הנושא הזה, ובמיוחד גם לדוקטור אבי אלקיים על כך. אכן, המחקר העיקרי שלי היא השאלה האם יש לנו בחירה חופשית. אני עוסק בשאלה הזאת על כל גווניה וזוויותיה, כולל הזווית התיאולוגית, השאלה האם ידיעתו מראש של האל
את מעשיו של האדם מותירה לאדם בחירה חופשית, או לא סותרת את היותם של מעשים אלה מעשים חופשיים. התחלתי את המחקר שלי בבחירה חופשית דווקא בעיסוק בהיבטה התיאולוגי. אני שמח לחזור ולהתבונן שוב בהיבט הזה, על רקע מאמרו הידוע של רבי עקיבא, הכל צפוי והרשות נתונה. אני אבוא עכשיו להקראה של ההרצאה שלמעשה נמצאת כמעט כולה על ההנדאוט. מדי פעם אני אסביר משהו, אוקיי? אבל יש לכם למעשה הכל על ההנדאוט, אוקיי? תחילה, מספר הנחות רקע לדיון שלפנינו. אני מפרש את המאמר של רבי עקיבא, הכל צפוי והרשות נתונה, כאומר שאלוהים יודע מראש את כל מעשיו של האדם, אך עם זאת לאדם יש בחירה חופשית, כלומר הרבה ממעשיו הם חופשיים. ב', אני מניח שהביטוי מעשה חופשי של אדם מציין מעשה שלפני ביצועו היה בכוחו של האדם לפעול אחרת. למשל, אמירתי את המשפט האחרון היה מעשה חופשי, כך אני מניח, כן? במובן שלפני שאמרתי אותו, היה בכוחי לפעול אחרת, לשתוק או לומר משפט אחר. לביטוי מעשה חופשי יש גם מובן אחר, לפיו זהו מעשה שרציתי לעשותו ועשיתיו בגלל שרציתי לעשות זאת. מובן זה אינו רלוונטי לדיוננו, אוקיי? המובן הרלוונטי לדיוננו הוא המובן שציינתי, אוקיי? לגבי אלוהים וידיעתו, אני מניח שהוא יש נצחי, כלומר, הוא היה קיים מאז ומתמיד ויהיה קיים לעד. כמו כן, האל הוא כל יודע, כלומר שהוא לא יכול לטעות ושאין אפשרות שקיים דבר מה או אובייקט או עובדה שהוא לא יודע על קיומו. אני עובר עכשיו לתיאור הבעיה. מדוע אני סבור שכאשר הכל צפוי, הרשות אינה נתונה? כלומר, שכאשר אלוהים יודע מראש שפלוני יבצע מעשה מסוים בזמן נתון, אז אין בכוחו של אותו אדם לפעול אחרת. רבים אינם סבורים כך. הם חושבים שמזה שהאל יודע מראש שמה שעשה נובע לוגית רק שאכן אפעל כך, ולא שאני מוכרח או כפוי לפעול כך. כלומר, ידיעתו של האל לא דוחפת אותי או גורמת לי לעשות את המעשה. היא איננה סיבתית, כך מדברים על זה לא פעם. בתואנם זאת, הם כמובן צודקים, אך לדעתי הבעיה לא מסתיימת כאן, ואת זאת ברצוני להראות כעת. אציג לשם כך שני טיעונים. אני רוצה, לפני שאני אעשה את זה, אני רוצה להדגיש נקודה שהיא חשובה. בפילוסופיה צריך לתת ארגומנט, וצריך לתת ארגומנט מדויק. אי אפשר להסתפק במה שנראה לי, אי אפשר להסתפק במה שנראה לי. אז מה שאני הולך לעשות עכשיו זה באמת לתת ארגומנט מפורט מדוע באמת אין לנו בחירה חופשית. למעשה יותר מארגומנט אחד, אוקיי? זאת, אז בואו נתייחס לזה בהתאם, אוקיי? הטיעון הראשון. כדי להבין את הטיעון הראשון, נעיין קצת במושג של יש בכוחי לבצע מעשה A בזמן T. כאשר A הוא מעשה שבפועל לא אבצע. למשל, שאחרי ההרצאה אלך לראות את המעון של ראש הממשלה. כשאני אומר שיש בכוחי לעשות זאת, אני מתכוון לומר שבכוחי לעשות זאת כאן ועכשיו. כלומר, בהינתן העבר בפועל, העבר האקטואלי, ובהינתן חוקי הטבע. כמו כן, אם נדייק, עלינו לומר שאת היכולת הזאת יש לי לפני T. כלומר, ב-T מינוס דלתא. דלתא זה איזשהו מרווח, יכול להיות מרווח קצר של זמן. אחרי T אין לי את היכולת לבצע את A ב-T. כעת, שימו לב שהיכולת שלנו לבצע מעשה מסוים היא לא אינסופית. היא מוגבלת על ידי חוקי טבע ועובדות העבר.
למשל, אם אומר שביכולתי בעוד שתי שניות להיות בלונדון שבאנגליה, יהיה זה שקר, כי הדבר מנוגד לחוקי הטבע. הוא הדין אם אטען שביכולתי להיות ללא חמצן במשך שלוש שעות. חשוב לראות שיכולתנו לבצע מעשה מסוים מוגבלת גם על ידי עובדות ואירועי העבר. למשל, אם כבר השתמשתי במילה ברית המועצות, אזי אין ביכולתי להשתמש במילה הזאת ברגע הבא בפעם הראשונה בחיי. או אם לא לימדתי בעבר את הקורס פילוסופיה של הדת, אז אין בכוחי להמשיך ללמד קורס זה בסמסטר ב'. או אם אריק שרון הלך לעולמו ב-2014, אזי לא רק שלא אפגוש אותו בביקורי הבא בחווה שלו, אלא שאין בכוחי לפגוש אותו שם. מהי השייכות של כל זה לבעיית הידיעה והבחירה? לשם כך, הבה נתבונן בדיאגרמה מספר 1 שבעמוד 2 על ההנדאו. אז אני אקרא את המקרא, כן? אז T זה התאריך של ה-22/11/2017, בשעה 11 בבוקר. זהו התאריך בו אני נותן לאבי אלקיים את הסכמתי להרצות בפניכם היום. M פלוס, זאת הטענה או מצב העניינים שב-T אני נותן לאבי אלקיים את הסכמתי להרצות בפניכם היום. ו-M מינוס, זה שב-T אינני נותן לאבי אלקיים את הסכמתי להרצות בפניכם היום. ו-T מינוס דלתא זה רגע לפני מתן הסכמתי. עכשיו יש כאן שם עוד עובדה שהיא זה GM פלוס, כן? מה שהיא אומרת שהאל ידע 100 שנה לפני T. למה 100 שנה? למה לא 100 שנה? אני זאת שאלה, זאת שאלה בהחלט מאוד לעניין, כמובן מאז, אבל אני, זה מספיק לנו לפני 100 שנה, אוקיי? אני מציע, רק שבשלב הזה, תשאלנה רק שאלות הבהרה, אוקיי? ולא קושיות. אני מוכן לענות על כל הקושיות ברוחב לב לאחר מכן, אוקיי? אז אני אומר, GM פלוס, האל ידע 100 שנה לפני T, כלומר ב-1917, שב-T אתן לאבי אלקיים את הסכמתי להרצות בפניכם היום. והנה הדיאגרמה הזאת שלפניכם, כן? פשוט מתארת את מצב העניינים. הקו המקופקף הוא אומר שבפור, כן? שהיה בכוחי לסרב. אוקיי? ב-T מינוס דלתא היה בכוחי לסרב. אוקיי? בפועל הסכמתי, אבל אני רוצה להגיד שאם הייתה לי בחירה חופשית, אז ב-T מינוס דלתא היה בכוחי לסרב. אוקיי? וכמובן אני עכשיו רוצה לבדוק את היחס בין ידיעת הקול של האל לשאלה האם באמת היה בכוחי לסרב. קל לראות שהעובדה GM פלוס, שאל ידע 100 שנה לפני T, שב-T אתן את הסכמתי להרצות לפניכם היום, היא עובדה על העבר יחסית ל-T. ושהיא סותרת את העובדה, M מינוס, שב-T לא, כן, לא אתן את הסכמתי להרצות לפניכם. סיבת הסתירה היא הנחתנו שהאל לא יכול לטעות. כלומר, שאם הוא סבור שכך וכך, אזי נובע מכך לוגית שכך וכך. כן? זה ההבדל הגדול בין האדם לאל. כן? האדם יכול לטעות, אל לא יכול לטעות בהינתן המסגרת התיאולוגית שבה אנחנו פועלים. כלומר שאם GM פלוס, אזי נובע מכך לוגית ש-M פלוס. לכן GM פלוס ו-M מינוס סותרות זו את זו. קודם ראינו שיכולתנו לבצע מעשים מוגבלת על ידי העבר וחוקי הטבע.
אני טוען שקיומה בעבר, יחסית ל-T מינוס דלתא, של העובדה GM פלוס, מהווה אילוץ על מה שבכוחי לעשות ב-T, על מה שהיה בכוחי לעשות ב-T. היא אינה מאפשרת לי, או יותר מדויק, לא אפשרה לי, לא להסכים ב-T להרצות בפניכם. כלומר, בעתיה, לא היה בכוחי להרצות בפניכם כאן. אנחנו יכולים גם להסביר זאת כך. תתבוננו בדיאגרמה 2. תנאי הכרחי לכך שהיה בכוחי שלא לתת את הסכמתי להרצות לפניכם, היא קיומה של היסטוריה אפשרית, הזהה לזו של עולמנו עד לרגע T מינוס דלתא, ובה במקום לתת את הסכמתי ב-T, אינני נותן אותה. אבל אם היסטוריה זאת כוללת עובדה כמו GM פלוס, אזי אותה היסטוריה כוללת בתוכה סתירה. ולכן היא בלתי אפשרית. וזה גורר שלא היה בכוחי לסרב להרצות בכנס היום. אז זה הטיעון הראשון, ואני רוצה עוד פעם לחדד אותו, אוקיי? אם הסכמנו קודם שלא, כן, שאין ביכולתי לפגוש את אריק שרון בחבא שלו בשבוע הבא, כי הוא מת, אוקיי? כן? העובדה הזאת, מותו של אריק שרון בעבר, היא מגבילה את היכולת שלי לפגוש אותו. כן? אז באותה מידה, קיומה בעבר של העובדה, GM פלוס, כן? שאלי ידע לפני 100 שנה, ב-1917, שאתן את הסכמתי, אוקיי? גם היא, העובדה העברית הזאת גם היא מגבילה את היכולת שלי לסרב או שלא להסכים לתת את ההרצאה. שימו לב, יכולתי אולי לשמר את היכולת הזאת אילו היה בכוחי למנוע את מותו, נגיד של אריק שרון. אני מדבר עכשיו על האפשרות לפגוש אותו. אבל מכיוון שזאת עובדה עברית, אין לי את היכולת הזאת. ובאותה מידה, אין לי את היכולת, אוקיי, לשנות את העובדה העברית של מה שהאל ידע מאה שנה, או כמו שהוצע כאן, מאז ומתמיד, אוקיי? אז זה הטיעון הראשון. עכשיו אני עובר לטיעון השני. יפה, תודה. טיעון נוסף המוביל לאותה מסקנה הוא זה של התיאולוג האמריקאי הידוע ג'ונתן אדוורדס, 1703 עד 1758. טיעונו של אדוורדס הוא זה. אחד, מה שנובע באופן הכרחי מדבר מה בלתי נמנע, הוא גם כן בלתי נמנע. נקרא לעיקרון זה עיקרון של אדוורדס. העובדה GM פלוס, שאל ידע ב-1917, שב-11 לנובמבר 2017 אסכים להרצות לבניכם, היא עובדה על אודות העבר יחסית לנובמבר 2017. ובתור שכזאת אין בכוחי לשנותה, ולכן היא בלתי נמנעת, כן? יחסית ל-T מינוס דלתא, או יחסית לזמן קצר לפני מתן הסכמתי. כן? שלוש, מהעובדה GM פלוס נובעת באופן הכרחי העובדה M פלוס, שב-11 בנובמבר 2017 הסכים להרצות לפניכם היום. לכן על פי העיקרון של אדוורדס, גם M פלוס היא עובדה בלתי נמנעת. כלומר, רגע לפני מתן הסכמתי לא היה בכוחי לסרב להרצות בפניכם היום, ולכן הסכמתי לא הייתה פעולה חופשית. כן? שנייה, שאלות הבהרה, רק שאלות של באמת הבהרה, לא קושיות, כן, בבקשה. אני אומרת דבר כזה, לו עם ישראל היה לומד את תורת ישראל
ולא היה צריך מחקרים. בתורת ישראל כתוב בצורה הכי פשוטה שבורא העולם אומר, אם בחוקותיי תלך, וזאת אומרת, האדם יש לו יכולת לבחור. והוא אומר גם, אני בראתי יצר רע, ובראתי תורה, ובחרתם בחיים. הבורא נותן את העצה לאדם לבחור, תגיד, בדרך הנכונה. וזה לא שם לא אוקיי, יותר. אוקיי, שנייה. מכיוון שאני יוצא שאני מנהל פה את הדיון, אני אומר נגד, נגד הטיעון הזה, זה טיעון נוקאוט, אוקיי? אני לא יכול לעשות שום דבר נגד טיעון כזה, אוקיי? אז אני לא יודע, לא יודע מה זה ברור. אני רק מבקש שאלות הבהרה, לא ויכוחים. יש לי מה להגיד לך, אוקיי? בשלב הזה זה טיעון שאין לי מה להגיד. את מבינה? אני מה שנקרא knockdown argument, אוקיי? שנייה. אני מבקש לכבד את זה שאני רוצה שתישאלנה בשלב הזה רק שאלות הבהרה. משהו לגבי מושג או מונח שלא הבנתם. אחר כך תתקפו אותי כמה שתרצו, אוקיי? אני עובר לשלב הבא. ההנחות היוצרות את המתח בין ידיעתו מראש של האל וחירותו של האדם. לאור הנאמר עד כאן, ההנחות היוצרות את המתח בין ידיעתו מראש של האל וחירותו של האדם הן אל. א', האל יודע מראש את מעשיו של האדם. ב', האל לא יכול לטעות. ג', ידיעתו מראש של האל, נאמר בנובמבר 1917, מה שיעשה פלוני ברגע T, היא עובדה על העבר יחסית ל-T. ובתור שכזאת לא ניתן לשנות אותה, ולכן היא בלתי נמנעת. וד', לבני אדם הכוח או היכולת לפעול אחרת מהאופן בו הם פועלים, כלומר, בני אדם הם חופשיים במובן הזה. כל ההנחות האלה יוצרות את המתח הזה, כן? ואני ציינתי את ההנחות האלה מהסיבה הפשוטה, כי אנחנו בצורה כזאת יכולים לראות באופן שיטתי, כן? לאן מופנים המאמצים לפתור את הבעיה. וכעת אני מדבר על מאמצים רציניים. כי קודם, כן? קודם אנשים טענו שמזה שהאל יודע מראש מה שיעשה, בכך הוא לא דוחף אותי, הוא לא גורם לי לעשות את זה, הוא לא כופה עליי את זה. אז באמת, זה נכון. אבל עם זאת, כן, גם מותו של אריק שרון ב-2014 לא כופה עליי ולא מכריח אותי ולא גורם לי, אוקיי, שלא אפגוש אותו. כן? אבל העובדה העברית הזאת, היא עצמה, שם, כשהיא תקועה שם בעבר, היא מסלקת לי את האלטרנטיבה לפגוש אותו. אז יש אפשר להגיד עוד משהו. הפתרונות שעכשיו אדבר עליהן, הן לא עושות את הטעות הזאת. הן פתרונות בכיוון אחר. פתרונות לבעיה. נעבור כעת לפתרונות לבעיה. נוכל לקבל שני פתרונות לבעיה על ידי התחייה של הנחה א', כלומר, על ידי תחיית ההנחה בדבר ידיעתו מראש של האל את מעשיו של האדם. הנחה זו ניתן לדחות בשתי צורות. אחת, האל אינו יודע מראש כלום, לא יודע מראש דבר, כי הוא נמצא מחוץ לציר הזמן. אתם יכולים לראות את זה בדיאגרמה מספר 3. אין? אני הוצאתי את הידיעה האלוהית מחוץ לזמן. לפי גישה זו, האל יודע בצורה על זמנית, כן? שבתי אני מסכים להרצות בפניכם, כן, היום, הוא יודע זאת ללא ספציפיקציה טמפורלית או זמנית של ידיעתו. מכאן שידיעתו של האל מפסיקה להיות עובדה עברית, ולכן היא אינה מגבילה את כוחי בתי מינוס דלתא לא לתת את הסכמתי להרצות בפניכם. רק כדי לקרב לכם את הגישה הזו, שאני נמצא מחוץ לזמן, אני אתן איזושהי אנלוגיה שהמצדדים בגישה הזאת לא פעם משתמשים בה. הם אומרים, כמו שעכשיו, כשאני במבט אחד כאן, על כל החדר הזה, אני
יכול לצפות באירועים שונים שקורים במקומות שונים, כך גם האל שנמצא מחוץ לזמן, כאילו במבט אחד של נצח, הוא יכול לדעת על קיומם של אירועים שונים שמתייחסים בזמנים שונים, אוקיי? זה פשוט כדי רק לקרב לכם את התפיסה הזאת. אני עובר עכשיו לאופן השני, שהוא גם כן מאוד מעניין. האופן השני לדחות את ידיעתו מראש של האל את מעשיו של האדם, זה לומר שהאל אינו יודע מראש ב-T מינוס 100, אוקיי? כלומר ב-1917, שבתי אסכים להרצות בפניכם. שימו לב, הדבר אינו מהווה פגם או חיסרון מבחינתו של האל. כי יחסית ל-T מינוס דלתא, הטענה או המצב העניינים M פלוס, שבתי אתן את הסכמתי להרצות לפניכם, חסרת ערך אמת. היא איננה אמיתית ואיננה שקרית. היא הופכת לאמיתית או שקרית בתי. ברגע בו מתרחש האירוע עליו היא מדברת. כלומר, ברגע בו אני מתוך בחירה חופשית מביע את הסכמתי להרצות בפניכם היום. מה שאמרתי נכון רק לגבי טענות המתארות את המעשים, המתארות מעשים חופשיים של האדם או אירועים אינדטרמיניסטיים. המוטיבציה התיאולוגית לגישה שלפנינו היא זו, כדי לאפשר לאדם בחירה חופשית, האל בורא עולם עם עתיד פתוח, כך שיחסית לרגע נתון, למשל T מינוס דלתא, מצב העניינים עתידי, מצב עניינים עתידי הכולל פעולה חופשית, למשל M פלוס, הוא רק אפשרי. גם יחסית לאותו רגע גם M מינוס הוא אפשרי. בהגיע הרגע T, עתיד מסוים הופך להווה בפועל. זה שבו, מתוך בחירה חופשית, אני נותן את הסכמתי להרצות לפניכם. שאר העתידים נשארים רק בגדר של לא ממומשים. ניתן לראות זאת בדיאגרמה מספר 4, כן? ואני אומר שם שהטענות או מצבי עניינים M מינוס, M פלוס ו-GM פלוס אינן אמיתיות ואינן שקריות יחסית ל-T מינוס דלתא. הן הופכות, הן רק אפשריות. הן הופכות לאמיתיות ברגע T, עד לרגע T הן בגדר של אפשרות בלבד. נראה אם אני אצליח להסביר את העמדה הזאת, שנייה אחת. אם לא, אז אני אצטרך להסתפק בהנדאוט, אוקיי? שנייה. ככה אמרו לי לעשות, אבל אני לא רואה את הקרן. לא רואה את הקרן, כל קרן, או, אה, או, הנה. אז אני אולי זה יותר נוח, אוקיי? שימו לב, יחסית ל-T מינוס דלתא, אתם רואים? שני הגלגל לפה מצטעים, אוקיי? זה אומר שיחסית ל-T מינוס דלתא, זאת פעולה אפשרית וזאת פעולה אפשרית, אוקיי? והטענות אל מינוס דלתא או ב-M פלוס, חסרות ערך אמת יחסית לתימוס. לכן גם אי אפשר לבוא בטענות לאלוהים שהוא לא יודע את הדבר הזה, אוקיי? כי אם הוא היה יודע, הוא היה באמת טועה. כי אם הוא היה יודע, הוא היה... זאת הייתה סתירה, כי אם הטענה היא חסרת ערך אמת, ומה שיודעים, טענה שיודעים, אז היא חייבת להיות אמיתית, אז הייתה לנו בעיה. כלומר, הרעיון הוא שהוא, כמו שאמרתי, בורא עתיד פתוח שהופך להווה האקטואלי כאשר האדם ברגע הרלוונטי בוחר מתוך בחירה חופשית מה לעשות. הפתרון הזה אהוב על כל מיני תיאולוגים יהודיים, אני הוא קשור, הם אוהבים להסתמך על פסוקים בתורה, כמו למשל, אתה ידעתי, אוקיי, כי הרי השם אתה, כשאלוהים אומר לאברהם,
או פסוקים אחרים. זאת אומרת, מהפסוקים האחרים נובע, ומהפסוקים האלה נובע, שבאמת האל לא יודע מראש מה שהאדם יעשה, כמובן מה שהוא יעשה מתוך בחירה חופשית, אבל הם טוענים, זה עדיין לא פוגם בהשגחה, כי עדיין, אחרי שהאדם כבר החליט מה שהוא החליט, עדיין יש לאלוהים את האפשרות להתערב ולנהל את מהלך העניינים כפי רצונו. פתרון נוסף לבעיית הידיעה והבחירה מתקבל על ידי התחייה של הנחה ג' ראו עמוד 3 של ההנדאוט. כלומר, על ידי תחיית העיקרון שאין ביכולתנו לשנות עובדות על אודות העבר. אין, ראינו שזאת הנחה מהותית שאחראית ליצירת המתח בין ידיעה ובחירה. המצדד בפתרון זה מבחין בין עובדות מוצקות על אודות העבר ועובדות רכות על אודות העבר, וטוען שהעיקרון הנ"ל, PST, חל רק על עובדות מוצקות על אודות העבר. טענתו היא שידיעתו מראש של האל את מעשיו של האדם היא איננה עובדה מוצקה על אודות העבר, אלא רק עובדה רכה. לפי גישה זו, העובדה GM פלוס היא עובדה רכה על אודות העבר, יחסית ל-T מינוס דלתא. למה? כי למרות שהיא עובדה על העבר, יחסית ל-T מינוס דלתא, היא גוררת לוגית את העובדה M פלוס שהיא בעתיד. זאת אומרת, זאת עובדה עברית מיוחדת. היא גוררת לוגית איזושהי טענה עתידית, אוקיי? יחסית ל-T מינוס דלתא, כן, אוקיי, נכון. במובן הזה, קיומה של GM פלוס תלוי ב-M פלוס, שכן אילו M פלוס לא הייתה מתקיימת, GM פלוס גם כן לא הייתה מתקיימת. נוכל לומר שיחסית ל-T מינוס דלתא, GM פלוס היא עובדה רכה על אודות העבר. ו-M פלוס ו-M הם מצבי עניינים שהם בעתיד יחסית ל-T מינוס דלתא. אחרי T, העובדות GM פלוס ו-M פלוס הופכות לעובדות מוצקות על העבר. כלומר, יחסית ל-T. לפי זה, נוכל לתקן את העיקרון PST, שאין ביכולתנו לשנות את העבר ולנסחו כך. PST כוכבי, אין ביכולתנו לשנות או להביא לאי התקיימותן של עובדות מוצקות על אודות העבר. הפתרון הזה לבעיית הידיעה והבחירה מיוחס לתיאולוג הנוצרי בימי הביניים ויליאם אוקהם. אוקיי, אני בגדול סיימתי, יש לי עוד, אני יכול כמובן להמשיך ולדבר על הבעיה הזאת כמה שאתם רוצים, כי היא בעיה מרתקת, אבל אני שמח עכשיו לענות על שאלות, אוקיי? אז בוא, אני יודע, טיפה, אוקיי? עברתי את הזמן? עברת בקצת. אוקיי, היית צריך להגיד לי. כן, בבקשה. ונתתי לו חוקים, כמו שהקדוש ברוך הוא נתן חוקי הטבע.
ואני בתור משתמש במחשב, ולמדתי להשתמש, ואני לוקח את העכבר ועושה פעולה X, יש לי בחירה בין לעשות פעולה X או Y, שפעולה X היא טובה, פעולה Y תמחק לי את כל ההרדיסק, ועשיתי את פעולה Y, זו בחירה חוקית שלי ואני אכנס לבית סוהר שלי עצמי. והנה לך דוגמה שלפני 100 שנה, ואני כמחנך, לא הייתי מסוגל להסביר לפני 20 שנה לתלמידים שלי את העניין של הבחירה החופשית ואת העניין של שכר ועונש שנובע, ולכן עד היום אנחנו נכניס אנשים לבית סוהר, כי הייתה לו בחירה חופשית לא להרוג רגע לפני, ואל לא הכריח אותו. זה שאל יודע, אין לזה שום קשר לבחירה החופשית, וזה בדיוק התשובה של המחשב שביל גייטס לא יודע. אם הוא היה באמת אל, אם ביל גייטס היה אל, הוא גם היה יודע שאני אעשה את הפעולה השנויה, כי לא למדתי בטכניות. אבל מכיוון שהוא לא האל, אוקיי, הבנתי, הבנתי. בוא אני אענה לך בקצרה, אוקיי? כשאני עוסק בשאלה מהסוג הזה, אני עוסק בהקשר מסוים, אוקיי? וההקשר הוא תיאולוגי. בהקשר הוא עם ההנחות שמוביל, ההנחות שמייצרות את הבעיה, שייכות להקשר הזה, אוקיי? ולכן אתה לא יכול להתעלם מזה, אתה מבין? אתה לא יכול להתעלם מזה. אתה מדבר על משהו אחר, אתה מדבר על הקשר אחר. אני מדבר על ההקשר התיאולוגי, אני מדבר על ההקשר שכולל בתוכו אלוהים כל יודע, אוקיי? ויחד עם זאת, מסורת שטוענת ש... לבני אדם יש בחירה חופשית, ואני מדבר, וזאת נקודה גם כן מאוד חשובה, אני מדבר על אלוהים באמצעות המושגים שלי. זה שאני מדבר עליו באמצעות המושגים שלי, זה לא אומר שאני ואלוהים זה אותו דבר, כי אני, עדיין אני יכול במושגים שלי לעשות את כל ההבדל שבעולם ביני לבין אלוהים. למשל, אלוהים ברא את העולם, אני לא בראתי את העולם וכולי. אז אני אומר, התשובה הקצרה למה שאתה אומר, זה בו אנחנו חייבים להניח הקשר מסוים. לכן בתחילת הרצאתי נתתי את ההקשר. לא, שנייה, אני לא רוצה לפגוע פה זה בסדר, אני עושה מה שרפי אומר לי לעשות. בבקשה. אוקיי, בבקשה, שאלה חשובה, אוקיי. אני אשמח,
פרופסור דוד מיניקר, אני רק רוצה הערה אחת לפני שנזמין את המרצה הבאה. הזמן של המרצים מוגבל וגם הזמן שלנו מוגבל, ושאלות באמצע אני מודד להם זמן עם סטופר, ושאלות באמצע לא יפריעו להם לסיים את ההרצאה, אז תסירו את השאלות לסוף, ורצו אם אפשר גם שאלות קצרות, שאפשר יהיה כמה שיותר. מה? מה? בר אילן, תקחו עכשיו תוכנה שיודעת לחזור איפה תהיה תאונה, באיזה כביש תהיה תאונה, לפי הפרמטרים של הכביש ומזג אוויר. עכשיו, היא גם אומרת לאן לשלוח את הניידת של המשטרה, כי זה מסוגל למנוע את התאונה. כאן לא תהיה תאונה. אם לא שולחים ניידת, זה לוקחים אחריות על התאונה. יודעים ולוקחים אחריות על התאונה. אז אני לוקח אחריות על הזמן ואני אגביל את המרצה. טוב, הדוברת הבאה זה דוקטור דפנה לוין. דוקטור דפנה לוין היא עמית מחקר במרכז מוסאיוף, עמית מחקר בחירה למען האמת, במרכז מוסאיוף לחקר הקבלה באוניברסיטת בר אילן. תחומי מחקרה ועיסוקיה הם תורת הנפש, תורת הגלגול, תורת הקרמה ותורת תיקון הנפש וריפויה בקבלה ובדיסציפלינה הפסיכולוגית הטרנספרסונלית המתמקדת ברגרסיה התפתחותית ובחקר גלגוליו של האדם. אם לא הבנתם, תשאלו את דפנה אחר כך. כיום דפנה שוקדת על ההדרה של כתב יד קבלי מהמאה ה-15 ברנסנס האיטלקי. חוץ מזה דפנה גם פרסמה שלושה ספרים עד כה. נושא ההרצאה של דפנה הוא שתוק, כך עלה במחשבה לפני. אז דפנה, אנחנו... לפניי. אז דפנה, אנחנו שותקים והבמה שלך. שומעים אותי? מנהג שגור עימי בשיחות נפש עם חברים ואנשים שונים, לשאול מה קשה בחיים. התשובות כמובן מגוונות, אבל ללא ספק, הקושי היותר שכיח לבני אדם בחיים הוא ההתמודדות עם חוסר הוודאות, עם ההיראיות, עם התובנה שהכל בחיים נתון לשינויים, ומה שנראה לנו קבוע ויציב היום עלול להתהפך עלינו באחת ביום המחר. כאשר אוכלוסיות שלמות נמחקות מול עינינו באבחה, באסון טבע נורא. כאשר אוכלוסיות אחרות נעקרות ממקומן ומאבדות את עולמן בשל מלחמה אכזרית. כאשר מושט עלינו שבר פתאומי כזה או אחר בחיינו. וכשאנחנו מתחילים לשאול את השאלות המהותיות באשר לסיבתיות ולחוקיות התהפוכות העוברים עלינו, או אז אנחנו חוצים את ציפו של אותו מימד מסתורי של החיים שאנחנו נוהגים לכנות בשם הכולל גורל. הוא כבר הכריז קהלת בשעתו, וראיתי את כל מעשי האלוהים, כי לא יוכל האדם למצוא את המעשה אשר נעשה תחת השמש. וגם אם יאמר החכם לדעת, לא יוכל למצוא. או בלשונו של רבי משה קורדוברו, הנהגתו של יודע כל הנסתרות סתומה, והדלת ננעלת מבני אדם. הכל הוא גזור מלמעלה. על משנתו הנודעת של רבי עקיבא בפרקי אבות, הכל צפוי ורשות נתונה, אמר הרמב״ם, זה המאמר כולל דברים גדולים מאוד. רצה לומר שמשנה זו מתייחסת לדברים העומדים ברומו של עולם האמונות והדעות,
שהשקפה שלמה גלומה בה, השקפה המייחסת להשגחה לבורא העולם, את הידיעה, את ההצפנה של כל מעשיו של האדם ותנועותיו מראש. מה שכבר עשה ומה שהוא עתיד לעשות, הכל צפוי וגלוי וידוע לפניו. אצל חוכמת האמת, היא חוכמת הקבלה, ידיעה זו מתקנה המחשבה הקדומה. זו המצויה מעבר לזמן האשלייתי שלנו, זמן המגלם בתוכו את העבר, ההווה והעתיד גם יחד. הועיל ואין בידי האדם כל השגה בידיעתו המקפת של הבורא, הרי שהתנהגותו המעשית היא פועל יוצא של הרשות והבחירה החופשית להיטיב או להרע. אלא שאחדות מן השאלות היותר מרתקות, שבהן הופכים החכמים והמקובלים עוד מקדמת דנה, עוסקות בתהיות עד כמה עומד על הנשמה חופש בחירה. האם יש בידי הנשמה דרך משל לשנות את מזלה או את גורלה? האם יש לנשמה חופש בחירה ואם לחזור ולהתגלגל או לא? או מי הוא הגורם המניע את הגלגול? השאלה באם יש לאל ידו של האדם לשנות את מזלו או גורלו, לא הוכרעה מעולם בחוגי חז"ל. והדעות השונות נותרו בבחינת אלו גם אלו דברי אלוהים חיים. נושאים אלו מתבררים גם מתוך תפיסת עולמם התיאולוגית של המקובלים, אשר הניחה מראש כי הבריאה כולה, על התחדשותה ועל חוקיותה, היא בידי שמרי. כך דרך משל מציג הזוהר בפרשת משפטים תפיסה דטרמיניסטית זו משקבע, כי כל בני האדם הם ברשותו של הקדוש ברוך הוא. לכולם אור החיים קצוב מראש, וההחלטה לסלקם מן העולם נתונה בידיו של הקדוש ברוך הוא. ומשהו רואה שאם יתקיימו בעולם יחמיץ ריחם, יש והוא לוקט אותם ומסלקם מן העולם טרם זמנם. אפילו הג'וקנאות של אותן נשמות, אומר בעל הזוהר, נצטיירו לו לקדוש ברוך הוא מראש, באופן שגלוי וידוע היה לפניו, מי עתיד להבאיש ריחו ולחתו, בעוד שבני האדם עצמם אינם יודעים את אורחותיו של הבורא, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, ואין הם מבינים כיצד נשקלים מעשיהם מדי יום ביומו. מאמר מרתק אחר בזוהר, הדן בשאלת הבחירה החופשית, אף הוא בפרשת משפטים, מתעד את הדו-שיח הבא בין הנשמה טרם ירידתה לעולם הזה לקדוש ברוך הוא. וכך אומר הכתוב בתרגום מארמית. ובשעה שהגיע זמנם של הנשמות לרדת לעולם הזה, קרא הקדוש ברוך הוא לנשמה ההיא, אמר לה, לכי היכנסי במקום פלוני לגוף פלוני. שיבה לפניו, מראי דאלמה, ריבון העולם, די לי בעולם הזה שאני יושבת בו, ולא אלך לעולם אחר שישתעבדו בי ואהיה מלוכלכת ביניהם. אמר לה הקדוש ברוך הוא, מן היום שנבראת, לזה נבראת, להיות בעולם ההוא. כיוון שרואה הנשמה כך, בעל כורחה היא יורדת ונכנסת לשם. מן הדו-שיח התמציתי הזה אנחנו למדים כי הבחירה באשר לעצם הגלגול ולעיתויו שמורה בידיו של הקדוש ברוך הוא. משמע מכאן שאין לנשמה חופש בחירה באם לרדת לעולם הזה ולהיכנס לגוף או לא. היא נכנסת לגוף בעל כורחה ובניגוד לרצונה ולבחירתה. עוד אנחנו מבינים כי יש בידי הנשמה ידיעה מוקדמת כלשהי באשר למבחן שמצפה לה בעולם הזה. כלומר שההתמודדות עם האפשרות להתלכלך ולחתו, משמע עם הבחירה בין הטוב לרע, היא משימתה בעולם הזה. במילים אחרות, חופש הבחירה שבו זיכה הבורא את יציר כפיו, מצומצם לטיב אורחותיו בעולם הזה, לציות למצוות ולאי קיומן, או כפי שניסח זו בתמציתיות רבי חנינה, הכל בידי שמיים. ואולי דווקא משום אותו חוסר אונים אל מול הנהגתו הנסתרת של הבורא, נעשו לאורך הדורות ניסיונות חוזרים
של דמויות מפתח להשיג ולגעת באותה חוכמה אלומה היא המחשבה האלוהית הקדומה ולהשפיע על העליונים בזכות השגותיהם, ניסיונות שכשלו כפי שנראה, כשחוט משותף, כושר ושוזר ביניהם. ארבע דוגמאות אבי, כולן מוכרות ושגורות, כולן בבחינת נכסי צון ברזל במקורותינו, אלא שהזרקור מופנה כאן לאותו היבט דטרמיניסטי העולה מהן והמדגיש את השגתו המוגבלת של האדם. כך דרך משל אנחנו קוראים במסכת מנחות בתלמוד הבבלי, תוך כדי דיון בין החכמים על כשרותן של האותיות הכתובות במזוזה, את הדו-שיח הבא בין משה רבינו עליו השלום לקדוש ברוך הוא. וכך נמצא כתוב. אמר רב יהודה, אמר רב, בשעה שעלה משה למרום, כלומר בשעה שעלה לקבל את התורה, מצאו להקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. משמע למרות שהתורה כבר כתובה הייתה בשלמות, הקדוש ברוך הוא יושב ומוסיף תגים לאותיות מסוימות, אותם סימנים המשוחים מעל גגותיהם של האותיות. כך לפי רש"י. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? מי מעכב בעדך מלתת את התורה כמות שהיא? אמר לו, אדם אחד יש שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא בן יוסף שמו, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילים תילים של הלכות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הראהו לי. אמר לו, חזור לאחוריך. משמע קפוץ קדימה בזמן לתקופתו של רבי עקיבא, בסוף כמה דורות. הלך וישב בסוף שמונה שורות. כלומר, התיישב בספסל האחרון בבית מדרשו של רבי עקיבא והקשיב למסע ומתן בין הרב לתלמידיו. לא היה יודע מה הם אומרים. כלומר, לא הבין מדבריהם דבר. תשש כוחו. כיוון שהגיע לדבר אחד, כלומר, משהגיע עיונם לעניין אחד שהיו צריכים לגלות את מקורו, אמרו לו תלמידיו של רבי עקיבא, רבי, מניין לך? אמר להן עקיב, הלכה למשה מסיני. נתיישבה דעתו, כלומר נחה דעתו של משה, משנודע לו שדברי רבי עקיבא מבוססים על מסורת שהתקבלה ממנו. שהרי משה רבינו השיג את התורה לא על ידי עיון שכלי כדרכם של הדורות האחרונים בלימוד התורה, אלא על ידי נבואה שבאה אליו באמצעות הדבקות בשם. חזר ובא לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן את התורה על ידי? אמר לו, שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. משמע, זהו חלק מהתוכנית המקיפה שיש לי לעולם שאין אתה רשאי לדעתה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הראיתני תורתו, הראיני שכרו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חזור. חזר לאחוריו, ראה ששוקלים בשרו במקולין, ראה ששוקלים את בשרו של רבי עקיבא באטליז לאחר שסרקו הרומאים את גופו ועינו אותו למוות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, זו תורה וזה שכרה. אמר לו, שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. משמע, אינך רשאי לדעת את מניעי. אי יכולתו של משה רבינו להבין את תורתו של רבי עקיבא קשורה לאי יכולתו להבין את גורלו שלו כמו גם את הנהגתו של הקדוש ברוך הוא את העולם. אמרו החכמים במסכת ראש השנה ומסכת נדרים כי 50 שערי בינה נבראו בעולם וכולם ניתנו למשה חסר אחת, שנאמר ותחסרהו מעט מאלוהים. הודיעני נא את דרכיך, שב ומבקש משה רבינו מאם הבורא ומקשה. מפני מה יש צדיק וטוב לו, ויש צדיק ורע לו, יש רשע וטוב לו, ויש רשע ורע לו. או אז משיב הקדוש ברוך הוא קצרות. וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. משמע גם את מי שאיננו ראוי לרחמים, אחון לפנים משורת הדין.
אולם כשמשה ממשיך ומבקש מאת השם הראני נא את כבודך, הוא נדחה. כלומר, השער החמישים האחרון, שאותו הסתיר ממנו הבורא, זה המכונה שער הדממה, צופן בחובו את הידע באשר למידותיו ולהנהגתו של הקדוש ברוך הוא את עולמו עולמנו. ההחלטות ומניעיהן לתת את התורה על ידי משה ולא על ידי רבי עקיבא, ולגזור מיתה אכזרית על רבי עקיבא, היו בתחום השער החמישים, שהוא תחום נבחי ההסתר של מחשבת הבורא הדוממת. משה רבינו נדרש אפוא להסכים בהכנעה עם שתיקתו של הבורא, עם סתימותה של הנהגתו את העולם, ועם התובנה שאין לו לאדם ולא תהיה לו כל השגה במחשבתו של הבורא. בברייתא שבמסכת חגיגה אנחנו קוראים על אחד מן המעשים היותר מוכרים וידועים בתלמוד, מעשה ארבעת התנאים מגדולי חכמי ישראל שהעמיקו לחקור בחוכמת הנסתר. שלושה מהם המיתו אסון על עצמם על ידי חקירה זו, ורק אחד מן החכמים נכנס בשלום ויצא בשלום. מסע הארבעה שנכנסו לפרדס כולו משולב כזכור בתוך פרק אין דורשים במסכת חגיגה, הדן במעשה בראשית ובמעשה מרכבה, לאמור אותו עיסוק איזוטרי בסודות הבריאה והנהגת העולם העליון. הפרדס, שפירושו המילולי הוא גן עצי פרי, מייצג מימד שונה, מציאות תודעתית אחרת, בעלת חוקיות משלה, בה מתקיים המפגש בין האדם לאל, מציאות שבה יש לדעת להבחין בין הדמיון לחושים, ולהיות מסוגלים להכיל את החוויה המיסטית על מנת לצאת ממנה לשלום. וכך אומר הכתוב, תנו רבנן, ארבעה נכנסו בפרדס, ואלו הן בן עזאי ובן זומה, אחר הוא שם הגנאי שניתן לרבי אלישע בן אבויה, שאף על פי שהיה גדול בתורה, יצא לתרבות רעה, ורבי עקיבא. אמר להם רבי עקיבא, לפני כניסתם, כשאתם מגיעים אצל אבני השיש הטהור, אל תאמרו מים מים, משום שנאמר, לא ישב בקרב ביתי עושה רמייה, דובר שקרים, לא ייקון לנגד עיניי. העלייה עוברת בין שבעה היכלות, מהיכל להיכל, כך לפי שפות ההיכלות. אבני השיש, עליהן דיבר עקיבא, קבועות היו לפי רש"י, בכותלי ההיכל השישי. זיו מראיהן של אבני השיש דומה למים, וכבר נמצא במדרש המאוחר שמלכת שבא אספה את שולי שמלתה, שעה שעלתה על רצפת השיש בארמונו של המלך שלמה, מי שחשבה שיש שם מים. כלומר, מי שעוסקים במעשה בראשית ומעשה מרכבה, שהם תחומים מופשטים במובהק, אומר רבי עקיבא, צריכים לדעת שהעולמות הרוחניים אינם מורכבים מחומר ממש, גם אם החושים הגשמיים יטעו אותם כך לחשוב. וממשיכה הברייתא, בן עזאי הציץ ומת, עליו הכתוב אומר, יקר בעיני השם המבטא לחסידיו. בן זומה הציץ ונפגע, ועליו הכתוב אומר, דבש מצאת, יכול דייך, פן תסבענו והקאות. אחר הוא אלישע בן אבויה, קיצץ בנטיעות. רבי עקיבא עלה בשלום וירד בשלום. הרבה מאוד פרשנויות יש למעשה. אני ככלל הולכת בעקבות פרופסור יהודה ליבס, אשר הציע את הכיוון המחקרי הפרסונלי. כלומר, כיוון מחקרי הבוחן את אישיותם של חכמים ומקובלים, את הביוגרפיה שלהם, את הליכותיהם, וחקר תודעתם והאינטרס הדתי שלהם. בועיל והזמן צר, הנה בקצרה, מהות כישלונם של השלושה והחוט המקשר ביניהם הנוגע לענייננו. בן עזאי ביקש לראות את פני השם כביכול, תוך שהוא מתאמץ להביט באספקלריה המהירה, עד שנפרדה נשמתו מגופו, שהרי נאמר לא יראני האדם וחי. אלא שגם דמותו כמיסטיקאי שנויה הייתה במחלוקת.
נאמר עליו שהיה בורא גרים כל ימיו, על ידי עיסוקו בתורה, ומשום כך שימש סמל לחסידות. מנגד, היה בו היבט אגואיסטי. הגם שדרש בשבח הנישואין, הוא עצמו לא נשא אישה, או לפי מקורות אחדים, נשא לאישה את ביתו של רבי עקיבא, ושב ופרש ממנו. הוא תרץ את התנהגותו באומרו, ומה אעשה שנפשי חשקה בתורה? אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים. יותר מכך, הוא אף אמר, כל מי שאינו עוסק בפרייה ורבייה, כאילו שופך דמים וממעט הדמות. כלומר, גם לא קיים את דברי עצמו, גם לא קיים את העולם התחתון, ואף לא קיים את הדמות של מעלה. הוא העדיף את החוכמה הכרוכה בטירוף על חיי הגוף ושפיות הדעת. אף בן זומה ניסה להציץ באור הבהיר, אך לא הייתה דעתו מסוגלת לסבול אותו. גם על אופיו של מיסטיקאי זה אנחנו נלמדים בהמשך. כיצד פגע בכבוד רבו, רבי יהושע, כשחלף על פניו, לא החזיר לו שלום ולא עמד בפניו, ולא ענה לשאלתו של רבו. ורק לאחר שהשביעו רבי יהושע לומר לו מאין ולאן פניו, השיב בן זומה בחופזה כי היה שקוע בעיון בשאלת הרווח שבין המים העליונים והמים התחתונים ביום הראשון של מעשה בראשית. רבי יהושע הבין שהפריז תלמידו בעיון המיסטי במעשה בראשית, עד ששוב לא ידע את הגבול והמידה ואת אחריותו וחובותיו כלפי העולם הזה. ומי שאינו יורד בשלום מן הרקיע, צפוי שיצא מדעתו ויפטר מהיר מן העולם, כפי שאכן קרה. בן זומה חטא איפה, מי שלא ידע את הגבול ושקע בעיונו כבתוך מים רבים, ומשול היה למי שמפריז באכילת הדבש המתוק ומקיאו. אלישע בן אבויה הוא אחר, קיצץ בנטיעות. קיצץ בנטיעות, אומרת הגמרא, משמע קלקל ועיוות את השגותיו, מי שנכנס לפרדס והתקרב אל השגת המרכבה. וממשיכה הגמרא ומספרת, כי ראה אלישע בעלייתו את רב המלאכים את הטרון, שניתנה לו רשות לשבת כדי לכתוב את זכויותיהם של ישראל שאינן אלא חובותיהם. אמר לו אלישע למטתון, קבלה היא בידינו שבשמיים אין ישיבה למלאכים לבד מהקדוש ברוך הוא. והרי מטתון יושב, שמא חס ושלום שתי רשויות הן, כלומר שתי סמכויות שלטון, זו של הקדוש ברוך הוא וזו של מטתון. וכיוון שיש לו רשות בפני עצמו, יכול הוא לשבת. מיד לאחר שאמר דבריו, הוציאו את מטתון מאחורי הפרגוד והיכו אותו 60 מכות של אש. ואמרו לו למטתון, למה לא עמדת לפני אחר כשראית אותו? אילו עמדת, לא היה שוגה במחשבתו שיש שתי רשויות. כלומר, אלישע צדק מי שטבע את מעמדו שהוא מעל המלאכים, אלא שחטא בהתנהגות חסרת היראה והענווה כנדרש מן המיסטיקאי בעולם העליון. וממשיכה הגמרא לספר כי ניתנה לו למטטרון הרשות לנקום באלישע. פעם בהיראותו לפניו כאילו הוא מוחק את זכויותיו של אלישע, ופעם יצתה בת קול ואמרה שובו בנים שובבים חוץ מאחר. כלומר כל בני האדם מבני תשובה חוץ מאחר השונים. נקמתו זו של מטטרון לבשה איפה צורה של הטעיה. הוא מטעה את אלישע ומכשילו. אלישע מתקומם כנגד מה שמתפרש לו כחוסר צדק אלוהי ויוצא לתרבות רעה. חטא היוהרה, ההיבריס, שהיה נעוץ באישיותם ובאורך התנהגותם של שלושת התנאים, הגם שלבש לבושים שונים אצל כל אחד מהם, מזדקר ומתבלט אל מול דמותו הענבה והצנועה של רבי עקיבא, שעלה וירד בשלום. חטא היוהרה הוא החוט הקושר השזור בשלושת הניסיונות הכושלים להיכנס בסודות הפרדס ולהשיג את המחשבה הדוממת של האל. ללמדנו כי הענבה והיראה הם תנאי עיקרי לעיסוק המיסטי. במילים אחרות, אישיותם של אותם התנאים גדולים ככל שהיו,
צפונה הייתה וידועה מראש אצל הבורא, ומכאן שהסנריו כולו נראה שהיה כתוב מראש. אחרון הוא סיפור המעשה הנורא מרבי יוסף דל ארנה, אף הוא מהנודעים בשפות העברית, והינו בבחינת אגדה משיחית מיתית הסובבת סביב דמות היסטורית אמיתית. סיפור המעשה מתרחש על רקע המתח המשיחי וחישובי הקיצין ששררו בקרב יהדות ספרד לפני ואחרי דור גירוש ספרד. והוא עוסק במקובל ספרדי בעל כוחות נסתרים ושליטה בשימוש בשמות הקודש, אשר קינה את קנאת השם ובת זוגו השכינה הגולה, וביקש באמצעות ידיעותיו בקבלה המעשית להביא את הגאולה קודם זמנה ובכך לדחוק את הקץ. הוא יוצא למסע התעמתות עם סמאל הרשע ובת זוגו לילית יחד עם חמשת תלמידיו. הם מגייסים לתכליתם את הרשב"י, את אליהו הנביא, את סנדלפון, הקטריאל ומטטרון המלאכים, וממלאים אחר הוראותיהם של אלה. הם עורכים תעניות, תפילות, השבעות, כוונות וייחודים, תבילות ונפילות אפיים, ומרעישים עליונים ותחתונים. וכך הם חווים מסע מפותל ומסוכן בין רכבי אש, מחיצות של ברזל, הרים של שלג ומחזות מבהילים. המסע שעברו רבי יוסף וחמשת תלמידיו במאמציו אלה עלה בחייהם של ארבעה מתלמידיו, וכמעט שצלח, אלא שברגע האחרון הצליח סמאל להכשילו. מששעה רבי יוסף לתחנוניו של סמאל להקטיר לפניו מן הלבונה שאחז רבי יוסף בידו. הוא לא ידע כי בכך נחשב לו כעבודה זרה. או אז יצתה בת קול ואמרה, אוי לך יוסף ואוי לנשמתך שלא שמרת ועבדת עבודה זרה, והקטרת קטורת לסמאל, והנה הוא רודף אחריך לתרדך מן העולם הזה והעולם הבא. רבי יוסף לא הצליח למגר את הרוע, ומאמציו התהפכו עליו באופן שהתייאש ויצא לתרבות רעה. רבי יוסף דל ארנה קיצץ אף הוא בנטיעות, משסבר כי בשם קנאתו לשם הוא רשאי להרעיש עולמות ולרתום שליחי עליון לרצונו להכניע את סמאל ולהביא את הגאולה קודם זמנה באמצעות ידיעותיו והשגותיו בשמות הקודש. היה על אדון העולם להוליכו בדרך הפתלתלה והמסוכנת, כמעט עדי הצלחה מלאה, על מנת להוכיחו ברגע האחרון כי חצה את תחום השבת, כי לא יקרב איש זר להביא הגאולה. לאמור, הגאולה השלמה בו תבוא רק על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו. גם הסנריו הזה היה כתוב אפוא מראש. רבי יוסף איבד את עולמו תרתי משמע, משנשמתו כמעט והייתה בגדר מלאך, נפל מאיגר רמה לבירה עמיקתה מרצונו החופשי. ומשנכשלה תוכניתו, בחר להשתמש בשמות הקודש, להחטיא ולהתגולל בתמועה ונמעוף. עבירה גררה עבירה, בסופו שהשליך עצמו לים, ונענש אף בגלוגלו הבא, מי שהתלבש בגוף כלב שחור, כך על פי הארי. סוף דבר נראה כי הניסיונות של אותן דמויות מפתח לגעת בשולי גלימתו של האל ולהעמיק בנבחי הנסתר של החוכמה האלוהית נועדו להיכשל עוד מבראשית. לא רק משום שהיו נגועים כך או אחרת ביוהרה, אלא משום שהמכשלות שהעמידו בפניהם המלאכים או הקדוש ברוך הוא נועדו ללמד שוב ושוב כי רזי וסתרי חשבונות שמיים הם יסוד כבשונו של עולם, וגלויים הם לקדוש ברוך הוא בלבד. או במילים אחרות, שהשגתה של החוכמה העליונה, של אותו נתיב שעית לא ידעו, היא מכלל הסודות שתכליתם שלא נדע. שהרי אין העולם מתקיים אלא בסוד, כדברי רבי אבא בזוהר. ולא בכדי קבע רבי עקיבא, כי סייג לחוכמה שתיקה.
ולנו, כתני הדעת, לא נותר אלא להסכין בהכנעה עם חוסר הידיעה, ממש כמו משה רבנו עליו השלום אחד, ומאידך גיסה להמשיך ולייחל שלא ייגמר לעולם הים והחול, הרשרוש על המים ורק השמיים ותפילת האדם. תודה רבה. תודה רבה דפנה, למדנו כמה דברים. אני מציע להשאיר את השאלות לסוף, ואז נעשה רבע שעה, 20 דקות של שאלות. מה? בסוף, נעשה שאלות בסוף. תראה, הדובר הבא הוא... הגבוהה הזאת לא טובה. הדובר הבא הוא דוקטור אלכסנדר ון דר הוון מאוניברסיטת בן גוריון ומהאוניברסיטה הפתוחה. דוקטור אלכסנדר ון דר הוון הוא בוגר המחלקה להיסטוריה של הדתות באוניברסיטת שיקגו. את הפוסט דוקטורט הוא עושה בימים אלה בתוכנית אי-קור שיזמה ממשלת ישראל במטרה לחזק את מעמדה המחקרי באמצעות משיכת חוקרים מובילים מהארץ ומהעולם. דוקטור ון דר הוון הוא פעיל במרכזי מצוינות של התוכנית שעוסקים בנושא המרת הדת ומפגשים בין דתיים באוניברסיטת בן גוריון. מחקרו הנוכחי עוסק בתופעת ההתגיירות בעידן המודרני המוקדם. המחקרים הקרובים שהוא עתיד לפרסם יעסקו האחד ביחס הסובלני של החברה ההולנדית בתחילת המדינה לפני תופעת ההתגיירות, והפרסום השני שהוא יציג זה המיסיון הפרוטסטנטי בעידן המודרני המוקדם תוך התייחסות לנושא הגזרה משמיים בשיח התיאולוגי הקלווניסטי. דוקטור ון דר הוון ידבר עכשיו על עלייתה ונפילתה של הפרדסטינציה הכפולה בקלווניסטים. בבקשה. ונטר אבן, מה אמרתי? אבן או אבן? טוב, הקהל יודע יותר ממני איך... זה שם הולנדי, לא... כשגעתי בארצות הברית שהפכתי להיות ונטר אבן, אבל... אחרי ההרצאות היפות שהיו לפניי, אני מביא לכם דיכאון, דידות רוחנית, הרגשה של חוסר פדאות וגם חוסר עונים. ואני מבין שאני גם לוקח מכם את הקפה שאתם רוצים עכשיו, אז זה מתאים. אני חושב שאחרי ההרצאה שלי כולם יהיה כמו בשקט ולא רוצים לשאול שום שאלה. אני מבקש סליחה. אין לנו... יש משהו שאני צריך לשים? אני גם מבקש סליחה על העברית שלי, אני מתאמץ, אבל חשבתי זה יהיה יותר אכזרי לדבר באנגלית משהו שאני... חוקר את הסובלנות שלכם לעברית שלי. בסדר, אז אני רציתי, כי המטרה של ההרצאה שלי זה בעצם להראות איך הדוקטרינה של פרדסטינציה כפולה, איך היא דוקטרינה בלתי אפשרית וכבדה, ואיך זה באמת היה החוויה בשביל הרבה אנשים בעת החדשה. אז אני רוצה להתחיל עם הגדרה של דת, ואפשר להתווכח הרבה הגדרות של דת, לא נעשה את זה, אבל אחת שאני מאוד אוהב זה של המנחה שלי באוניברסיטת שיקגו, מרטין ריזנברוט, והוא אומר דת, ואני מנסה לעשות את זה מהר, אז אני קופץ קצת על כמה דברים, אז המרכז של דת זה מנהגים שמתייחסים, שמבוססים על האמונה שיש כוחות על.
ואנחנו לא רואים אותו. כן, אז המרכז של דת זה בעצם לעשות דברים בקשר לכוחות שאנחנו לא רואים. ולמה זה לא כל כך חשוב? למה אנחנו עושים את זה? כן, למה אנחנו לא עושים מעשים לאנשים שאנחנו מכירים או דברים אמיתיים? כי אנחנו מקווים שאנחנו יכולים לקבל משהו מהכוחות על האלה. כן? גם שאנחנו יכולים להשפיע על הכוחות על האלה. כן, זה צורך מאוד עמוק של אנשים, ונראה לי זאת אחת הסיבות שיש לנו דתות. אם אנחנו עוברים לרעיון של פרדסטינציה, פרדסטינציה באה מהמילה הלטינית פרדסטינארה, אז לקבוע מראש, אנחנו, יש לנו פתאום שאלה נורא מוזרה. בהרבה דתות יש גם את הרעיון שהכל נקבע מראש. אנחנו רואים כבר את התמונה פה, התמונה של מצרים העתיקה, אסטרולוגיה. אחת התחומים של התכונים של אסטרולוגיה של דברים קפואים נקבעים מראש. היוונים העתיקים, כן? אפילו האלים שלהם לא היו בשליטה שלמה, כי היה את הפייט, הגורל שלהם, שהם לא היו יכולים לשנות. אין השאלה שלנו קונפליקט פה, את הצורך העמוק שאנחנו יכולים להשפיע כוחות על, כן? ובהרבה דתות גם את הרעיון ההפוך, שאנחנו לא יכולים להשפיע. אז למה קיים את הרעיון של פרדסטינציה? אז כמובן יש הרבה הסברים. יש הרבה הסברים, אז אני אתן פה כמה רעיונות. אז בצד אחד יש את הצורך להשפיע על כוחות על, בצד שני יש גם את החוויה שאין לנו כוח. החוויה של חוסר אונים. אז יכול להיות גם שהרעיון של הפחד השני, שגם בא מהחוויה האמיתית שאנחנו לא, אין לו השפעה. שני, דתות גם מתפתחות. כן, אז זה תמיד, זה טעות לוגי להסביר את הדת על הבסיס מה הסיבה של הדת, כי דת מתפתחת. אז במיוחד במערב, שיש לנו את הדתות המונותאיסטיות, אנחנו התחלנו לחשוב שאלוהים הוא יודע את הכל, כן? הוא יכול את הכל. אז איכשהו שם מתאים את הרעיון שאנחנו לא, הוא יודע את הכל מראש, הוא לא מופתע מהדברים שקורים, אז יכול להיות גם שמשם בא הרעיון של פרדסטינציה. אבל הפרמה שלי, יש משהו מאוד לא טבעי באמונה הזאת. אז אני עכשיו מנסה להסביר מה קרה בעת החדשה שזה מתחיל להיות רעיון כל כך חזק. בנצרות, אז אנחנו כבר שמענו עכשיו הרעיון קיים ביהדות, אנחנו, אני יודע את זה מראש, נשמע את זה גם שהרעיון הזה קיים באסלאם. הרבה דתות קיים את הרעיון, גם הנצרות. אז אנחנו רואים פה כבר, אני מצאתי את התרגום לעברית של איגרת לרומאים של פאולוס. גם פאולוס אומר, פאולוס, הבן אדם שהקים את הנצרות, כן, אחרי המשיח הזה, יהודי נכשל, היה מישהו עם הרבה יושמה והוא הקים דת ו... אז יש לנו את הנצרות. אז הוא בעצם אומר פה, אתם קוראים את זה, שאלוהים בוחר מראש, כן? מי יהיה חברים של בן שלו, כן? מי הבן שלו כמובן? ישוע, כן? אז הוא מראש, לפני המון זמן, כבר בוחר מי יהיה חלק מזה. חלק אחד חסר פה. פאולוס אומר, הוא לא אומר, אז אלוהים גם בוחר משלו, כן? הוא אומר, הנה ישוע עם החברים שלו בגן עדן, הכל יפה. אז הוא לא אומר, התוצאה הלוגית, שיש כמה אנשים שלא יהיה שם, הם היו בחלק החם הוכר, תלוי באיזה, איפה אתה קורא בתנך, כן? אז בנצרות הרעיון קיים. הרעיון לא דומיננטי, אבל הרעיון תמיד שם. אפשר למצוא את הברית בברית החדשה, כן? כרך השני לפי הנוצרים של התנך. האב הכנסייה,
אני לא יודע אם זאת הביטוי בעברית, ה-Church Father, אוגוסטינוס, במאה הרביעי והתחלה של חמישי. אני לא יודע מה זה, אני מקווה שאנחנו לא נהיה במשבר. אוקיי, נראה כמה רחוק אנחנו נגיע. אוגוסטינוס. בשבילו זה היה רעיון מאוד חשוב, כי אחד האויבים שלו, הוא, הקריירה שלו היה מוגדר על ידי את המלחמות שהוא עשה עם מה שהוא חשב היה כופרים, ואחד מהם היה פלאגיוס. פלאגיוס אמר שיש לבן אדם רצון חופשי. והמוטיבציה שכמובן הייתה מאוד דתית, כי אם אין לך רצון חופשי ודברים רעים קורים, את מי משימים? את אלוהים. אז לפי פלאגיוס, אם אין לך רצון חופשי, אלוהים לא טוב לגמרי. אוגוסטינוס לא הסכים עם זה. בימי הביניים הרעיון קיים, הולך קצת מתחת האדמה, לא כל כך משפיע, במיוחד כי רוב ההוגים בימי הביניים הנוצרים הם היו כומרים, נזירים, והם היו בעולם הנפחד של המנזרים, ואיכשהו החיים של סקפנות ואת המעשים לכיוון של אלוהים לא מתאים לרעיון של פרדסטינציה. הרעיון חוזר בכוח חזק ברפורמציה פרוטסטנטית במאה ה-16. כן, אז בכנישה המערבית, שהיא הכנישה קתולית, במאה ה-16 יש מרד גדול, מן כל מיני סיבות. התוצאה שיש הרבה נוצרים שיוצאים מהכנישה היחידה במערב, והם מקימים כל מיני כנישיות, ואנחנו קוראים להם את הכנישיות הפרוטסטנטיות. השובב הראשון של הרפורמציה הפרוטסטנטית היה מרטין לותר. כן, כולם אומרים שהוא היה הראשון. היו כמה אנשים לפניו, אבל הוא היה בן אדם עם הכי הרבה השפעה ברפורמציה הפרוטסטנטית. והוא הדגיש שאנחנו כלום. אנחנו לפני החטא הקדמון, אנחנו, אין לנו שום דרך להשפיע על הגורל שלנו, ללך לגן עדן, הכל בא מאלוהים. זה הרעיון בעצם מאוד יפה, נורא מדכא, אבל מאוד יפה דתי. הרעיון שאנחנו כלום בלי העזרה של אלוהים. הרעיון הזה שלו, אנחנו צריכים חשמל איכשהו, כי אני יודע שאנשים שמים יותר לב עם תמונות. כן, אבל יש פה משהו בתוך החשמל, אז אני לא מבין. המחשב בתוך החשמל. טוב, אני מקצר את ההרצאה שלי, אני חושב שאני מצאתי נקודה דרמטי, הכי דיכאוני לצוער, אז זה בעצם מתאים לפרויקט של הערב. בסדר, אז אני, עד שהחושך ירד פתאום, הייתי באמצע לדבר על לותר, שהוא קצת חזר, הוא חזר לרעיון של פרדסטינציה. שגם החוסר כוח של בן אדם לקפלי אלוהים. זה גם השילוב עם הביקורת שלו על הכנישה הפרוטסטנטית, ונראה לי רוב, אתם מכירים את הסיפור, ואני חוזר על זה, אתם שומעים את זה טוב? אני חוזר את זה מהר וגם בצורה שטחית. בזמן של לותר, הייתה הרבה ביקורת, לפי הקתולים לא מוצדקת, לפי הפרוטסטנטים כן מוצדקת, על הכנישה הקתולית, שהכנישה מכרה את עצמה כמו הדרך לגאולה. אז אי אפשר להתעסק מיד ישר עם אלוהים, צריך ללכת דרכנו. אם אתם רואים פה בפינה, שמתי תמונה, זה המרכז של הקליים של הכנישה הקתולית, שישו, ישוע שם, בצד שמאל, נותן את המפתחות לפטרוס, הפטרוס הבישוף הראשון של הכנישה הקתולית. אז רק דרך הכנישה הקתולית אפשר להגיע לגן עדן.
במאה ה-16, וזה כבר היה קיים לפני, זה גם המשיך אחר כך, היה אפילו דרך לקנות זמן בפורגטוריום, קצת הנחה. אז באמצע ימי ביניים הם המציאו את הרעיון שהרעים הולכים לגהנום, טובים לגן עדן, אבל אם אתה קצת בין הקטגוריות, אפשר ללכת קצת לפורגטוריום, אתה מקבל שם עונש. עונש לא נעים. אז אתה יכול לשלם לכנישה קתולית כסף, ואתה מקבל הנחה של 10 יום, 20 יום, עם חתימה של הפפיור, כן? אז כנראה היה קצת אביוס מהמסורת הזה, ולותר היה מאוד ביקורתי על הרעיון הזה. ואחת הדרכים שהוא היה יכול לבטא את הביקורת הזה בצורה תיאולוגית, זה להגיד כמו, אנחנו לא יכולים, אתם לא יכולים למכור את זה, רק אלוהים יכול לעשות את זה, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. כן, אז השילוב של הרעיונות התיאולוגיות שלו, שלא היו רק שלו, גם היו קתולים שחשבו ככה, עם הביקורת שלו על הכנסייה הקתולית. הרעיון של פרדסטינציה כפולה, אז עד כאן, רוב הזמן, אם דיברו על פרדסטינציה, הם רק דיברו על אנשים שהולכים לגן עדן, ולא כל כך דיברו על אנשים שהלכו למקום השני. היו אנשים בימי ביניים, אבל זה ממש נדיר. איסידור אוף סביל, הוא המציא את הביטוי, וגוטשארק, הוא אמרו, לא, יש פרדסטינציה כפולה. אז אלוהים גם קבע מי הולך לגהנום, כן? כי זה רעיון מאוד אכזרי, וזה גם יוצר כל מיני שאלות על אם אלוהים טוב או לא טוב. אז רוב הזמן כמו אנחנו לא כל כך רוצים להתמודד עם זה. לותר גם השתמש בארגומנט הזה עם הוויכוח של ארסמוס, ההומניסט הגדול. לותר הציג את הרעיון שאין רצון חופשי, וארסמוס כן, ולותר גם הציג את הרעיון שכמו יש פרדסטינציה כפולה. אחר כך הוא לא עזב את הרעיון, הוא אמר, כדאי לו לדבר על זה כי זה גורם דיכאון והוא צדק בעצם, זה גורם בעיות, לא נתמודד עם זה כל כך. וגם האנשים שבאו אחריו, כמו, רצו, זה שאלה שאולי כדאי לו להתעמק בו. זה מאה 16. כן. להפוך את זה ל-5, כן? טוב. הדור השני, כן? ז'אן קנווה, הוא היה צרפתי, שהוא כן היה מוכן להתייחס לשאלה הזאת, והיה להתייחס לזה בצורה ברורה, כי הוא היה בן אדם מאוד ברור, רשיונלי, הוא רצה לפתור את הבעיה. אז הוא אמר, הרצון של אלוהים הוא נצחי, חלק מזה אנחנו יודעים, וחלק מזה אנחנו לא יודעים. אז למשל, אנשים שהיו בכנישה קתולית, אנחנו יודעים שהם אבודים, כן? אבל בתוך הכנישה שלנו, אם אתה מסתכל מסביב, יש את אלה שהולכים לגהנם ויש את אלה שהולכים לגן עדן, ואנחנו לא יודעים, כן? השני, הוא אמר, אין סיבה חוץ מהרצון של אלוהים, כן? אז הכל תלוי בו, כן? אתה לא יכול, אין לך, אתה כלום, כן? אז מה זאת אומרת? פרשנות שלו, כן? הוא מה ש... ויש ויכוח אחרי קרביים, זה לפני חטא קדמון, אחר כך חטא קדמון, זה גם קשור כמו אם אלוהים אחראי או לא אחראי. כל בן אדם, מזמן, אנחנו כבר, אנחנו לא יודעים, אבל זה ידוע מה הגורל שלו. אז, וקרביין הראשון, הוא היה מוכן להגיד את זה בפירוש, אלוהים רוצה שיש כמה אנשים שלא נבחרים, כן? זה אמת אכזרי, הוא אמר, ככה זה. הוא גם אמר, וזה עד עכשיו היה רעיון נורא בעייתי, הוא אמר, ישוע לא מת לכולם, כן? יש כמה שבעצם הוא לא מת בשבילם, הוא רק מת בשביל האנשים שנבחרים, כן? ובנוסף לזה, אין ודאות. אתה לא יכול לדעת אם אתה, מה הגורל שלך. זה אולי החלק הכי אכזרי, כן? אם אתה הולך בכל זאת שם, אתה יכול לפחות לחגוג קצת, אבל אתה פשוט לא יודע. הוא בעצמו אמר, זה היה רעיון הוריביליס, היה רעיון נורא כבד וקשה. אבל זאת האמת, כן? טוב.
אז אני אומר, זה הרעיון מאוד כבד, מאוד קשה. הרבה אנשים אומרים, שלא נוחן, שלא כל כך ביג דיל. אז אחת הארגומנטים, וזה ארגומנט מאוד טוב, היחס בין רעיונות דתיות, דתיים, וחוויה של אנשים, ופעולה של אנשים, אין כל כך יחס בין זה. כן? אנחנו יודעים דתות, יש אנשים שמאמינים את זה, ועושים את, את ההפך. גם את הרעיון שאין לך שום השפעה על מה שאתה עושה, זה משהו שאנחנו hardwired להאמין שאנחנו, יש לנו השפעה על מה שאנחנו עושים, כן? אז איכשהו שלא מתאים, כן? זה הראשון. שני, ובמיוחד תיאולוגים קרווניסטיים, הם אומרים פה את הרעיון של פרדשניה כפולה, כמו לא כל כך רע, יש קרווין דיבר על, יש לו שתי ביטויים של, של מה זה רצון, בכל זאת זה הרעיון די מיוחד במחשבה שלו, אז רוב, אם אתה מדבר, אם אתם מדברים עם, עם, עם תיאולוג פרוטסטנטי, קרווניסטי כמו, לא כל כך גרוע. יש גם אחרים שאמרו, יש פשוט תפקיד חברתי, כן? הכנישיות החדשות הפרוטסטנטיות, לא היו כנישיות של כולם. הם היו כנישיות קטנות, כי קרווין הוא, מתי שהוא השתלט על העיר של ג'ניבה, כן? זה היה פעם עיר כיף. והוא הופך את זה לעיר לא כיף. אז הוא שלט על מקום קטן, והוא חשב שהכנישה של נפרעים זה כנישה קטנה. אז זה מתאים למצב החברתי הזה. וגם, זו תקופה פסיכולוגית, וזה בעצם משהו מאוד הגיוני, קרווין בהתחלה התנגד לזה, אבל אחר כך הוא קצת ויתר לרעיון הזה. אוקיי, אתה לא יכול לדעת אם אתה נבחר, אבל אולי אם אתה בן אדם נורא טוב ומוצלח, אתה יכול לקרוא מהמעשים שלך אם אתה נבחר או לא. כן, אם אתה פורץ לבית של מישהו ואתה הורג מישהו, יכול להיות סימן שאתה לא נבחר. כן, אז זה קצת פסיכולוגיה הפוכה, כי זה לא הלוגיקה של, של הפרדשניה שכפולה, אבל זה קצת טריק פסיכולוגי לגלות אם אתה נבחר או לא, וכמובן אתה כן יכול להשפיע על זה. כן, זה קצת denial, לפי דעתי. אבל בתקופה הזאת היו אנשים שגילו שהרעיון של הפרדשניה שכפולה, זה כמו 40 שנה אחרי קרווין, זה התחיל להיות דבר קשה לאנשים. אחד מהם היה קומר פרוטסטנטי, גם קרווניסטי באמסטרדם, היה תקופה של הדבר בהתחלה של מאה ה-17, ואז הוא דיבר עם אנשים שבקרוב הולכים לעולם הבא, והוא ראה פשוט את, את ההרגשות של, של הוא ייאוש, הוא פשוט לא אכפת לי, הוא פשוט, וואי, זה פשוט אסון לנפש של בן אדם, להאמין שאין לך שום השפעה, כן? אז הוא, וכמובן הביקורת קצת באה אחרי ה-observation הזה, כמו, הוא התחיל את התנועה הארמיניאנית שהוא ביקר את הרעיון של הפרדשניה שכפולה. הוא אמר, יש דרכים, הוא לאבד שאתה נבחר, הוא להשפיע שאתה בכל זאת יכול להגיע לגן עדן. שני, גם סיפור על ידי מישהו לותרני שהוא היה לא בן אדם שאהב את הרעיון של הפרדשניה כפולה, הוא מתאר עיקר בכפר של וורדן, שקרוב לאוטרכט בהולנד, והבן אדם הזה, הוא הלך לכנסייה, והכומר המקומי אמר, רוב האנשים הם אבודים. אז הוא לקח את זה מאוד אישי, והוא נכנס לדיכאון לשער החיים שלו. הוא היה פשוט בדיכאון מורבידי עד שער החיים שלו. כן? זה היה מאוד קשה. אז אם קוראים היסטוריה על הסכסוך הזה, הרבה אנשים אומרים, צריך נורא להיזהר מזה. שתי מקורות הם אויבים של הרעיון של, של הפרדשניה שכפולה. כן? אז צריך להיות קצת להיזהר. ואני גם, אני בעצמי עשיתי מחקר וקצת מגזימים את הצד השני. כי רוב הקרווניסטים שאמינו בפרדשניה כפולה, הם היו אקטיביים, זה לא כל כך היה בעיה. אבל יש עובדה אחת. היו בתקופה הזאת, אני גומר עם זה, יש המשך, אני רציתי לדבר על, על השפעות של הרעיון של פרדשניה כפולה, השפעות קצת לא צפויות, אבל אני רוצה לגמור פה. הייתה תופעה של self-help books בתקופה הזאת. שאומר, אם אתה מרגיש שאלוהים עזב אותך, שאתה לא נבחר, שאתה בדיכאון מאוד עמוק, כן? זאת לא סימן שאתה אבוד. בעצם זה ההפך.
כן? זה סימן שאתה מרגיש את החטאים שלך, שאתה בעצם כבר במצב הלא נכון. אז העובדה שאתה בדיכאון עמוק, ואני, זה שלייט האחרון שלי, עדיין יש שברים כאלה, כן? הבעיה לא נפתרה. אם אתה בדיכאון עמוק, זה יכול להיות סימן שאתה אבוד. אז זה בעצם מראה את ההשפעה העמוקה של הרעיון הזה, שנכנס לנפשות של, של, של הקרווניסטים בעת החדשה. וזה ממשיך עד היום. אני גומר פה, היו לי כמה דברים מעניינים, אבל אולי פעם הבאה גם happy ending, אז נשאר עם זה. להפוך להיות דתי בעצם, כי לחזור ב... יש כמובן, כן. אפשר שאלה של אינפורמציה בסיסית, שאתה להבין את כל ההרצאה. לפי הדטרמינציה הרגילה, מה קורה למי שגורלו לא נתן עדן? לפי הדטרמינציה הרגילה, לא כפולה, מה גורלם של אלו שהם לא נבחרים לגן עדן? זה פתוח, הוא הם הולכים לגן עדן, הוא הם הולכים לגיהנום. אז יש כאלה שבטוח ויש כאלה ש... אז השאלה היא אם התזה של ובר, אם זה מקובל... על הרוח של קפיטליזם, אם זה קשור אליו, ווייבר היה נורא ניואנס, הוא היה זהיר. הוא אמר, אבל יש קשר בינם. אחת השלייט שאני לא הראתי, אני באמת חושב שיש, ווייבר קרא את המקורות ממש טוב, ואני חושב, אז התזה של ווייבר זה בעצם מאוד מעניין. הוא עבד יותר, הוא ראה את הדיכאון, והוא אמר, אנשים לא יכולים לחיות עם זה, הוא אמר, זה unbearable. unerträglich. אני חושב שהוא השתמש. אז... זה unbearable, בלתי נסבל, אז התקופה שאנשים התחילו לקרוא את the fruits of their labor, את פורות של העבודה שהם כדי לראות אם הם נבחרים, אז הם מתחילים להשתמש בסקפנות ומשמעת שלהם לא לכיוון של אלוהים, להתפלל הרבה, לא לאכול, להיות במנזר, אבל לעבוד בעולם ו... להרוויח כסף שמראה שהם נבחרים. אני קונה את הרעיון. וכמובן התוצאה יותר רחבה, חוץ מתוצאה הכלכלית, שאת האוריינטציה של מעשים דתיים לעולם הזה. כן? זה נראה לי תוצאה נורא מעניינת. זה ביטוי נורא נפוץ, אבל מה שבעצם מעניין מה שאני חושב עכשיו, שאחת הרעיונות של קרווניזם הכבד, שהאמונה שלך, אלוהים גם יכול לקחת ממך. אז we trust in God זה בעצם פחות משמעותי, כי הוא נתן את זה. אז אני דיברתי, סיפרתי בהפסקה, שהיו במאה ה-19 כומרים פרוטסטנטים שאיבדו את האמונה שלהם, הם כעסו על אלוהים. כי הוא לקח מהם את האמונה שלהם. אז הם המשיכו איכשהו להאמין שהם לא האמינו יותר. אז we trust in God זה כבר אקטיבי מדי, כן? הרעיון הכווני שיותר, תודה שאנחנו מאמינים בך, כי אתה אחראי על זה, כן? אני חושב שאנחנו צריכים לעבור ל... תודה רבה לדוקטור אלכסנדר ונדר-רובר. הדובר הבא הוא פרופסור אבשלום אליצור מאוניברסיטת צ'פמן.
פרופסור אבשלום יצור הוא פרופסור במכון ללימודים קוונטיים באוניברסיטת צ'פמן בארצות הברית. הוא גם למקימי המכון ישראלי למחקר מתקדם יער. בצד מחקריו בתורת הקוונטים וביחסות, הוא פרסם גם מאמרים רבים בפסיכולוגיה ובפילוסופיה. פרופסור אבשלום מליצור הוא היה פרופסור אורח לנאירופיזיולוגיה במכון בירלה למדע וטכנולוגיה במומבי. הוא חבר מערכת כתב העת Journal of Mind of End Behavior, והוא גם יושב ראש האגודה הישראלית לחקר ראשית החיים והאסטרוביולוגיה. נושא ההרצאה, התודעה מתערבת בעולם הפיזיקלי, וידויו של דואליסט בעל כוחו. בהחלט. גם הביל וטוויל וראסו קליל, אז אני שמח שאני לא כזה. ועד שאני אמצא את המצגת, האם מישהו יכול להזכיר לי מי המחבר של האופרה הוגנוטים? כי לאור התואבות האלה ששמענו מקלווין ואנשים רעים אחרים, אני לא יכול שלא להיזכר בסיפור על מאלר, שבא אליו איזה מלחין ואמר, איזה מיצירותיי הייתה הכי חביבה עליך? אז הוא אמר, ההוגנוטים. גויים שוחטים גויים ויהודים מחבר להם את המנגינה. אז לחשוב על כל הפרדיסטינציות האלה, מיד עולה בי מה ששמעתי בישיבה, זה נבלה וזה טרפה. ועכשיו אנחנו נחזור ל... זה למי שביקשה ממני הערה. ירושלים פה. בסדר. בואו נלך עכשיו. אני רוצה לדבר על נס. אם מתרחש נס, והנס הזה הוא נס, הוא פלא, הוא לא ייתכן. אבל הנס הזה מתרחש יום, יום, שעה, שעה, דקה, דקה. כאן יהיה הבדל בין האדם הרגיל, האדם שברחוב, לבין המדען, הפילוסוף, המתמטיקאי. כי האדם הרגיל יגיד, מה נס כאן? זה קורה כל הזמן. נס בהסתכלות הרגילה זה דבר שהוא נדיר, שהוא לא קורה, והנה הוא קורה. לא כך בחשיבה המדעית הריגורוזית שאומרת כל דבר בעולם הזה, ביקום הזה, צריך שתהיה לו סיבה, צריך שהוא יהיה מחובר לשאר החוקים, ואם יש משהו שהוא לא מחובר להם, גם אם הוא קורה כל הזמן וכל רגע בחיינו, עדיין נס. ועל זה אני רוצה לדבר, על השאלה הזו של התודעה, שאני חושב שהיא קשורה, גם אם היא לא נוגעת בשאלה של חופש הרצון ושל הבחירה, היא נוגעת בשאלה של היחס בין המהות הפיזיקלית שלנו, שהרי אנחנו מהות פיזיקלית, אנחנו בשר ודם, אנחנו גופים, יש לנו מכניזמים שהמדע הולך ומגלה אותם לפרטי פרטיהם, לבין העובדה שיש משהו שבתיאור המדעי לא מסתדר. אני מתנצל אחרי ההקדמה הקסנופובית, המיזוגואית שאמרתי קודם, שההרצאה שלי כתובה דווקא באנגלית, אבל אני, את הכל אני אסביר, ואני רוצה באמת לדבר על בעיית הגוף והנפש, ולומר שאני נמצא, והאמת היא שזה שוב מעמיד אותי במקומם של אותם גלחים, בישי מזל, שהיה להם ריב עם האלוהים. אני נמצא במצב מוזר, שבפיזיקה, שזה המקצוע שלי, יש חוקי שימור. חוקי השימור אומרים שהיקום שלנו שולטת בו בוכלטריה מאוד ברורה. בכל מערכת סגורה, כולל היקום כולו, כמה אנרגיה שהייתה בהתחלה, ככה צריך להיות בסוף, כמה טנא שהיה, כמה מטען, כל גודל אחר, אין יוצא ואין בא, אין נגרע ואין נוסף. ובין הגישות השונות להבין את בעיית הגוף והנפש, קיימת הגישה שהיא אנתמה, שהיא תואבה בעיניו של כל מדען, בעיניו של כל פיזיקאי, וזו הדואליזם, סוג מיוחד של דואליזם, דואליזם אינטראקציוניסטי. הדואליזם שאומר שמשהו לא חומרי מתערב בפעולותינו המוחיות, כיוון שהמדע סיפר לנו שהמוח הוא זה שמשכן רגשותינו ומחשבותינו, אז הטענה שקיים משהו, שהוא, קדמוננו קראו לו הנפש, שנכנס ומתערב, זה הדואליזם האינטראקציוניסטי. והפיזיקאי מיד צריך לעמוד על המשמר ולהגיד, אם כך, אז חוקי השימור שהם הבסיס של כל הפיזיקאי הם לא נכונים, וברור שכאשר פיזיקאי חושב על בעיית הגוף והנפש, אז הוא יחפש את כל הגישות שאינן דואליזם אינטראקציוניסטי, רצוי שגם לא תהיינה דואליסטיות בכלל, כדי לא להסתבך בדבר הזה. וגם אני כזה. אבל התראה מזלי, ולפני כבר די הרבה שנים, מצאתי טיעון שאני מתאהב אותו בכל ליבי, שאומר שהדואליזם האינטראקציוניסטי צודק.
כתבתי מאמר ועוד מאמר, והרי אני מסתובב בין הפילוסופים, ואני אומר, תמצאו הפרחה לטיעון הזה. דואליזם אינטראקציוניסטי, שומו שמיים, לא ייתכן. וכולם אומרים, ברור שאתה טועה, וכתבו, ואני אראה אנשים שכתבו בספרים, אל ייצור טועה והכל, אבל עד היום אף אחד לא נתן הסבר. ולכן הרי אני דואליסט בעל כורחי, ואספר לכם איך הגעתי לזה, ככה לא. אז באמת, בואו, ישנן גישות שונות להסביר את בעיית הגוף והנפש. אני כבר אומר, בעיקר לצעירים שביניכם, שהבעיה היא קשה, ואנשים, הרבה אנשים באקדמיה לא מבינים אותה. מדי פעם תראו איזה מומחה למוח שאומר, פתרנו את בעיית התודעה. מדי פעם תראו איזה מומחה לטיפול הוליסטי שאומר, דקארט חשב שיש גוף ונפש, והנה אני מראה שגוף ונפש הם אחד והכל. האנשים האלה לא מבינים את בעיית התודעה. הם נוגעים במשהו שהוא בשוליים שלה. אז אני חושב שבדרך כלל צריך, תפקידו של מורה זה להסביר מהי בעיית התודעה, ותראו שבאמת אין לה פתרון. וכל הדברים האחרים האלה, כל הניסיונות האחרים וכל התגליות שמדי פעם שומעים, שנפטרה בעיית הגוף והנפש, שנפטרה בעיית התודעה, רק מחריפים אותה. אני רוצה לקחת את הבעיה שנקראת בספרות הפילוסופית, קואליה. איך לתרגם את זה לעברית? הרי המדע עוסק בכמויות. המדע לא מעניין אותו איכויות. להפך, המדע יאמר שכל דבר, כאשר אתם רואים הבדל איכותי בין שני דברים, זו אמירה ידועה של לורד קלווין, שהאיכותי הוא רק צורה פרימיטיבית של הכמותי. בסופו של דבר, הכל צריך להיות מתורגם לשפת המספרים. והנה, אז הייתי אומר, בעיית הגוף והנפש היא בעיה שנובעת מזה, שבעולמנו הפנימי ישנן איכויות שלא ניתנות להמרה לשפה המדעית של הכמויות, והן נקראות כשם שכמות נקראת קוונטה, אז איכויות תקראנה קואליה, וביחיד קואל, ואם מישהו כאן נמצא מונח עברי יפה לזה, אז אנחנו כמובן נשמח. איזו יחידה מסוימת של איכות, ואני רוצה להסביר את זה. התות שדה הזה הוא אדום. זו איכות. ואני רוצה להראות שיש לנו כאן איזו בעיה, וכבר אני רואה, בכלל אני לא מפעיל את האנימציה, אז עכשיו אני אפעיל את האנימציה והכל אמור להסתדר. כן, אנחנו אומרים שאדום הוא שונה איכותית מכחול. אומר המדען לא נכון, הוא שונה ממנו כמותית. אלה גלי אור. אורך גל מסוים זה אדום, אורך גל אחר זה כחול. אותה מהות, אבל ההבדל הוא איכותי. אני אומר, מתוק, אכלנו פה עכשיו, שונה איכותית מהמלוח. מרמדאן ממש לא נכון. אותם נוירונים כמעט זהים, מגיבים לטעמים האלה, הסידור שלהם במוח שלנו הוא אחר, אז מיקומים שונים זה גם איכויות שונות. אין הבדל בין גיאומטריה למתמטיקה, ולכן זה רק איכותי. אהבה, ברור שהיא שונה איכותית משנאה. ממש לא. אלה נוירונים ואלה נוירונים, הסידור שלהם הוא אחר, אבל בסך הכל הכימיקלים אפילו דומים, הטרנסמיטרים דומים, הסידור המרחבי שלהם הוא שונה. אם כן, הטענה של המדע היא שכל איכות בסופו של דבר היא כמות אחרת, ואנחנו יכולים להמיר צבעים, צלילים, טעמים, ריחות, את כולם לשפת הכמויות. ובאה בעיית הגוף והנפש, הוא אומרת לא נכון. יש משהו באדום, יש משהו בכחול, שגם אחרי שנסביר את ההבדל הכמותי ביניהם, עדיין נשאר ביניהם הבדל איכותי, ואנחנו לא מבינים א' את ההבדל האיכותי הזה, וב' וזו השאלה הכי גדולה, למה בכלל יש איכויות בנפש שלנו? אז בואו אני אסביר את זה כדי להראות כמה שהבעיה היא עמוקה. אתם יודעים שיש יחסים מתוחים בין המדע לבין הפילוסופיה, היה פעם פילוסוף אחד באוניברסיטת חיפה שכתב ספר שנקרא טיל מדעי לוגי לאלוהים ובחזרה. ושם הוא כתב פרק שאומר שקל יותר לדעת את העתיד מאשר את העבר. עכשיו, אותו פילוסוף דגול בסוף הפרק אמר, רגע, אבל אני שומע, למשל, אני יודע שאי אפשר. זה רק מראה כמה שהמדענים הם מפגרים, כי אנחנו הפילוסופים, אנחנו אומרים את האמת. אני מניח שאותו אותו דוקטור שהוא היום שר בממשלה, אולי יש לו מחשבות אחרות על הקשר בין מדע ופילוסופיה, לא המקום להקוץ אותו. אבל אני רוצה לומר שהפילוסוף אומר, אני יודע את האמת רק על ידי המחשבה המופשטת, המדען אומר, אני מכיר את הניסוי, את התצפית, יש מתח ביניהם, ואחד המקרים שבהם הפילוסוף העמיד רף שהמדע עד היום לא הצליח לעבור אותו, זה האיש המפורסם הזה, שאנחנו נמצאים ליד מבנה לא שונה מהמבנה שעליו הוא דיבר. לייבניץ שאל את השאלה על מוח האדם, והוא אמר כך, לו היה מוח האדם גדול בגודל של תחנת קמח, והיינו נכנסים אליו,
ואז היינו רואים את המנגנונים של תחנת הקמח הזאת, ואז היינו רואים את מנגנון המוח, כפי שאנחנו רואים את מנגנוני תחנת הקמח, כי הרי ידוע שתחנת קמח היא מכניזם שניתן להיכנס לתוכו, והיה אותו אדם שמח באותו זמן, היינו יודעים יותר טוב מאותו אדם מה המצב של מוחו כשהוא שמח, לא היינו יודעים דבר על השמחה. אם זה שנכנס לתוך התחנה לא חווה בעצמו שמחה, הוא יראה את הקורלט הפיזיולוגי של השמחה, את הקורלט הפיזיקלי שלה לפרטי פרטים, כשם שאף אחד לא ראה ואף מדען לא ראה, אבל את מהי שמחה הוא לא יודע. הוא יודע מהו התהליך, הוא לא יודע מהו החוויה. אנחנו כמובן יכולים ללגלג על לייבניץ, איזה פרימיטיבי שהוא חשב שהמוח שלנו עשוי מגלגלים בכל זה, כאשר אנחנו היום יודעים, אלה נוירונים וסינפסות ודנדריטים ואקסונים וכל הטרנסמיטרים והכל, לא משנה. לא משנה, אותו דבר. בעיקרון יכול היה המוח שלנו להיות גדול בעוד סדר גודל או שניים, היינו נכנסים לתוכו, והמדע היום לא רחוק מבאמת לדעת טוב יותר מה שיש במוחנו, כאשר אנחנו עוברים איזו תחושה. ובכל זאת, אותו מדען שמסתכל במוחנו יודע טוב יותר ממני מה קורה כשאני רואה צבע מסוים, אבל מהו הצבע הוא יודע רק מחוויותו הסובייקטיבית. יש כאן חיץ מאוד גדול בין התהליך מצד אחד לבין החוויה הסובייקטיבית מהצד השני, ו... אלפי שנות מדע, מאז אפלטון, מאז סוקרטס, בעצם מאז הפרה-סוקרטים, דמוקריטוס כבר ביטא את הבעיה הזאת, לא הצליחו לגשר על החיץ. הנוירופיזיולוגיה מתקדמת יותר ויותר, מראה לנו לפרטי פרטים מה קורה במוחנו כאשר אנחנו עוברים איזו חוויה מסוימת. למה קיימת החוויה? אין לזה הסבר, היא הייתה אמורה לא להיות שם. אני אזכיר אולי, ישנו תרגיל ידוע, אז אולי זה באמת כשמדברים על קואליה, על זה צריכים לדבר. אני מדבר על שתי קואליות כאן, על שתי איכויות, האיכות של האדום והאיכות של הכחול. ואני מניח, אם אין כאן עברי צבעים, לא שאלה רלוונטית. בהנחה שכולכם רואים טוב ובמבחני עברון צבעים אתם ראייתכם טובה, אני חושב שאתם תסכימו איתי מה כאן אדום ומה כאן כחול. ויכול אני לדבר עם חברי בעברית ובכל שפה אחרת ותנוח דעתי שהוא מתכוון לכחול ולאדום בדיוק כפי שאני מתכוון אליהם. יכולים שנינו להיות מדעני מוח טובים עם מצוידים במכשירים שכל אחד מאיתנו ידע בדיוק מה קורה במוחו של השני כשהוא רואה את האדום וכשהוא רואה את הכחול, הרבה יותר טוב ממה שאתם יודעים, ודבר אחד אני לא יכול לשלול, שהוא עובר את החוויה כשהוא רואה את הצבע האדום ואומר הנה אדום ואיזה אדום יפה, הוא רואה את הוא עובר חוויה של כחול, ולהפך, זה נשמט מאיתנו. ולא יעזור, לא חשוב באיזה שפה נדבר, לא חשוב עד כמה ייכנסו המכשירים שלנו אל המוח, הדבר הזה בכלל לא קיים. ולכן אינני יכול לשלול שפה ביניכם יושב מישהו, שכך רואה את העולם, אבל מאז שהוא היה קטן, אמא אמרה לו, חג העצמאות, תגיד, זה יפה לדגל התכלת לבן שלנו, אתה רוצה תות חמודי, תראה איך שהוא אדום יפה, וכל חייו הוא משוכנע שהוא רואה אדום והוא רואה כחול, ואני לא יודע, אני לא יכול להוכיח שאין אחד מאיתנו שזה בעצם מצבו, גרוע מזה. אני לא יכול להוכיח שבכלל יש לכם חוויות. סובייקטיביות. זה שאתם מגיבים בדיוק ואתם אומרים הנה אדום והנה כחול, ויכול להיות שביניכם יש אנשים עם ראיית צבעים הרבה יותר טובה שיכולים להגיד זה גוון כזה של כחול, זה יותר ארגמן והכל יותר טוב ממני, יותר טוב מכל מכונה, עדיין אני לא יודע אם קיימת שם החוויה. המזגן שפה יש לו תרמוסטט, והתרמוסטט יכול להיות יותר רגיש ממני ולדעת מתי קר ומתי חם כדי להפעיל את זה. ישנם חיישנים לאור וכל מיני מצלמות שיכולים לדעת כל מיני סוגים של אור וצלילים הרבה יותר טובים משלנו, אינפרה אדום, אולטרה סגול וכך הלאה. יש שם חוויה? אין שם חוויה. יש שם תהליך. למה בנו קיימת גם החוויה? תחשבו על תורת האבולוציה של דרווין. היינו עושים בדיוק את אותו דבר, היינו יושבים כאן, נראה אם זה נכון, אבל על פי הגישה הזאת, היינו את כל מה שאנחנו עושים עכשיו, מאמינים, כופרים, דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, היינו עושים את אותו דבר גם אם לא הייתה לנו החוויה, אלא רק המנגנון הזה. זה שיש לנו חוויה, היה חכם גדול בעיר הזאת, חבל על דאבדין, שאמר, זו הכרעה אמונית, כן? אמר, אני בוחר להאמין בזה, אוקיי? כי הוא כמדען, ומדען שהיה מצוי הרבה יותר טוב, סלח לי על זה שאני כל כך הרבה שנים מרוב געגועים, אני יכול רק לחכות אותו, מה עוד נשאר לנו? אז יש כאן שאלה, שמבחינתו, כיוון שהמדע אימפוטנטי לחלוטין, אז הוא ראה בזה אחרי הבחירה, כמו הבחירה להיות מנובל או להיות טוב, כי יש פה אנשים שספגו את שבט לשונו ומתגעגעים לזה, אז זוכרים את החידודים האלה שלו. ולכן,
מה עושים עם העובדה? עכשיו גדולי הפילוסופיה, אני הזכרתי את דמוקריטוס, שהוא אבי המדע המודרני, ודווקא הוא השאיר לנו טקסט, פרגמנט, שאומר שהשכל אמר לחושים, אתם חושבים שיש חושים, אני מודיע לכם שאין חושים, יש רק אטומים והריקנות. דמוקריטוס גאון שאי אפשר לתאר, שהקדים את זמנו באלפי שנים, מה שעושים עכשיו בצרן ובכל מיני מקומות, כשדולטון החייה את התורה האטומית באנגליה במאה ה-18, הוא בסך הכל חזר על הרעיון של דמוקריטוס, שיש כאן אטומים. אז באותו פרגמנט של דמוקריטוס, השכל אומר לחושים, אתם חושבים שיש איכויות, יש בסך הכל אטומים ויש ריקנות. ואז עונים החושים לשכל, שכל אומלל. ניצחונך הוא גם תבוסתך, כי איך אתה יודע את כל הדברים האלה, אם לא על סמך האיכויות האלה שבהן אתה מפקפק. יש לנו כאן איזה מעגל כזה. מה עשו הפילוסופים? אם כן אמרו, בוא נניח שהתודעה קיימת, ישנם טיפשים, אין מילה אחרת, וגם בין הפילוסופים שאומרים, התודעה היא רק אשליה, אין דבר כזה תודעה. אני אומר את זה אולי קצת יותר ביראת כבוד, פילוסוף ידוע בימינו, ויליאם דנט, כותב ספר אחר ספר להראות שבעיית הגוף והנפש היא בעיה לא מעניינת. והוא כל כך צודק שהוא חוזר וכותב עוד ספר ועוד מאמר, והוא משכנע כל כך שהוא אחרי זה צריך לכתוב שוב. כל קריירה שלמה הקדיש ויליאם דנט, שהוא אדם מאוד ידוע, דניאל, תודה דוד, דניאל דנט, להוכיח שהבעיה לא קיימת, כן? אז יש אנשים שלא הולכים לשם, אומרים, רגע, אני באינטרוספקציה, אומר, רגע, יש, אדום, כחול, יש צלילים, יש אהבה, יש שנאה, מה נעשה? בוא נניח שהיא קיימת, אבל נעקר אותה. שגם זה קצת מזכיר את הוויכוחים ששמענו קודם. היא קיימת, אבל נטולת השפעה סיבתית בכלל. זה, אנחנו חייבים את הרעיון הזה לדקארט, שהיה מכניסט ידוע, וניסה להראות, ידוע הסיפור, שהוא היה הולך לבתי מטבחיים כדי ללמוד את האנטומיה וכך הלאה, ותיאר איך, כשזה לא בני אדם אלא חיות, זה מכניזם טהור שלא מתערב בו כלום. אילו דקארט היה מכיר, והייתה לו איזו תחושה אינטואיטיבית, אבל אחר כך יבוא לייבניץ, אותו לייבניץ שהקדים את ניוטון בעניין של חוק שימור האנרגיה, ויאמר, אנרגיה לא נכנסת ולא יוצאת, חומר לא נכנס ולא יוצא, ולכן לא ייתכן שמשהו יתערב בזה. אז לא נהיה טיפשים להכחיש שאין דבר כזה תודעה, כשכל אחד מאיתנו יודע, הפלא הזה קיים בתוכו. אבל איך נסתדר עם המדע ולא ניכנס לסתירות? נאמר, קיימת תודעה, אבל אין לה שום השפעה סיבתית על העולם הפיזיקלי. ואז התחילו להמציא כמה תיאוריות מרשימות מאוד, כולן, אני חושב גם גאוניות, כי המוחות שהגו אותם היו גאונים, ובואו נראה אם הם מקדמות אותנו. אולי אני רק רוצה לומר, נתחיל אולי בשאלה הזאת להחריף את זה קצת. כאשר אנחנו רואים התנגשות בין כדורי ביליארד, אז ברור לנו, זה המקום ששם ברור, העולם הפיזיקלי סגור לחלוטין, אין יוצא ואין נכנס. התנועות של כדורי הביליארד כאשר הם מתנגשים נקבעים באופן חמור על ידי חוקי המכניקה, לא יותר. אם אני אנסה להכניס טענה נוספת שהכדורים נרתעים זה מזה כי הם חשו כאב, כי הם חשו פחד זה מזה, לא רק שאין בזה צורך, ניסיון להכניס את זה לתוך החישובים, ייתן לי חישובים לא נכונים. המסלולים לא יהיו נכונים. אז ברור לנו, ואף אחד גם לא מנסה לעשות את זה, להגיד שנכנס לשם משהו. מכניקה היא מכניקה. כנ"ל אנחנו חייבים להודות. נכנסתי לבית ואני רואה צמח שהוא קצת נובל, ואני אומר, בואי, הוא תכף מת, אז אני משקה אותו, ולחץ הטורגור בעלים, באמת הצמח, רואים שהוא שתה את המים, אני אומר, המסכן היה צמא. מיד יבוא אליי בוטנאי שמומחה, ויגיד על מה אתה מדבר. זה לא שונה מכדורי הביליארד, לא שאני מכיר אותם ויכול לעשות את החישובים, אבל אני מבטיח לך שכשמים נכנסים לצמח זה בגלל הלחץ האוסמוטי, יש יותר מלח בתוך התא מאשר מחוץ לתא, יש קרום חצי ברבע, זה הולך שם. אין מקום להשארת הצמה של הצמח. מכניזם טהור, אנחנו כבר בתוך החיים. כשהדוקטור בודק לנו רפלקס, האדם יכול לעשות את זה גם כשהוא חסר הכרה, שהוא לא יזכור כלום. כאן אנחנו רואים מכניזם, עולה לחוט השדרה, יורד מחוט השדרה, אין מעורבות אפילו של המוח, רפלקס לגמרי. אבל אי שם למעלה מחכה לנו, רומאו שאומר ליוליה, אני אוהב אותך וכך הלאה, האם גם שם נגיד שאין כאן כלום, אין פה באמת אהבה, אלא בסך הכל, כמו שיאמרו אלה שטוענים שאין תודעה ותודעה היא אשליה, האם גם שם נגיד שכל מה שיש לנו כאן זה מנגנון, ככה בשרשרת הזו שעולה מכדורי הביליארד אל המים בתוך הצמח, אל הרפלקס שלנו, אל התגובה של האהבה שכבר כאן יש תודעה, אם גם שם נרצה לומר את הדבר הזה. והנה ניסוח נוסף של הבעיה הזאת.
כאן בארץ, סליחה, כיום בימינו יש מדע שלם שעוסק במורכבות, ואנשים יגידו, טוב, אבל אנחנו מורכבים יותר. המורכבות לא תסביר כאן כלום. אני חושב שבזק היא יותר מורכבת מאשר אדם בודד. ההסתדרות יותר מורכבת, כן, כארגון מאשר אדם בודד. אני לא אייחס לתודעה. אפשר לייחס חוכמה או טיפשות לארגונים, אבל תודעה או תחושה סובייקטיבית לא נייחס לדבר רק כי הוא מורכב. אולי דוגמה טובה לזה, האיש הזה, וולטר גריי וולטר, אחד מחוקרי ההתנהגות, יצר צו מכני בניסיון למדל התנהגות, אז יצר סוג של צו מכני שהיה בנוי כך, כנראה עם איזה מנגנון חישובי, שכאשר הוא נתקל באיזה מחסום, הוא יעקוף אותו, ועוד דבר שהיה זה שהמצבר שלו היה מתמלא על ידי מקור מתח שהיה באיזה מקום על רצפת ביתו של וולטר גריי וולטר, ועם הזמן הוא שכלל את הצו המכני הזה שהיה הולך ומטייל, ובכל פעם שהמצבר שלו היה נגמר, היה מכוון את עצמו על ידי אנטנה חזרה אל המקור הזה כדי להטעין את עצמו. ואז גריי וולטר, כשהיה מתפאר במנגנון הזה לפני אורחיו, בצו המכני הזה, אז היה מדי פעם שם לו רגל או שם לו מכשול, והצו היה עוקף אותו. עם הזמן המצבר של הצו היה מתרוקן, והצו היה נחלש מאוד. אתם מבינים שאנשים שביקרו את וולטר גריי וולטר, כולם היו אנשים מכובדים, ואקדמאים ופרופסורים, כולם היו בשלב הזה פורצים בצעקות. וולטר, אל תהיה כזה נבלה ותיתן לו ללכת והכל. הם הרגישו רחמים, הם הרגישו חמלה על הצו הזה, שאנחנו יודעים שאין לו את הקואליה של התשישות, או את הכמיהה אל החשמל, למרות שהוא בנוי בצורה אינטנציונלית, בצורה שנראה שהוא מכוון, אנחנו לא מייחסים לו את זה. וגם אם נעשה אותו כל כך מסובך עד שהוא יקשקש בזנבו כלפי מי שבנה אותו, לא נלך לאגודת צער בעלי חיים, נראה לי, ונתלונן שמתעללים כאן בחיה. אז ביטוי אחר של האהבה, של הבעיה. ואולי רק דבר אחרון, נאמר, כאשר אני מדבר על פחד, נחשוב על פחד. כשאנחנו רוחצים את הידיים בסבון, אז זו מולקולה שקצה אחד שלה הוא הידרופובי. הוא נרתע מהמים. ברור לנו שכאן לומר הידרופובי זה סתם, זה רק ביטוי. יש כאן תגובה חשמלית של התרחקות מהמטען החשמלי של המים. אני לא מייחס למולקולת הדטרגנט, לסבון, אני לא מייחס פחד, ודאי לא למולקולה. אני גם לא חושב שאני אייחס פחד לריסונית. שהיא פוטופובית, שכאשר מכוונים אליה אור, אז היא בורחת מהאור. כי מסבירים לנו המדענים שיש לה פלגלות, יש לה שוטונים כאלה, שבנויים שכאשר נופל אליהם אור הם נעים, אז החלק האפל של השוטונים לא נעים, החלק המואר הם כן נעים, אז הנטו הוא בריחה משם. מנגנון פשוט, לא צריך כאן את התחושה של פחד. היצור הזה שאני מציק לו על חוף הים, והוא מאיים עליי, והוא נרתע ממני, אני יכול גם כאן, אבל אתם יודעים שזה לא ייגמר טוב, אם אני אמשיך ככה לעלות בסולם האבולוציה. כי באיזשהו מקום אני אראה את הדבר הזה. ועכשיו מה אני אגיד? שהילדה הזו לא פוחדת? שכל אחד מאיתנו רוצה מיד לחבק אותה ולהרגיע אותה? נגיד שהיא לא פוחדת? איפה לעצור? איפה לעצור אם באמת המדע אומר לנו שחוקי השימור הם מאוד חזקים והם חלים על כל דבר ועד היום לא מצאנו סתירה להם. כולל המחקר של המוח לא כזה טוב שנדע בדיוק כמה אנרגיה נכנסה וכמה אנרגיה יוצאת. אבל לא נראה לי שמישהו סבור שכאשר אנחנו שתינו קפה, עשינו משהו, כל פעולותינו יש בהם משהו שנוספה אנרגיה או נגרעה אנרגיה. והנה הבעיה באמת הולכת וחמורה. ואני אומר, הניסיונות שהמציאו עד היום כדי להתחמק מהבעיה, היו מאוד מחוכמים. אז כמובן, הפיזיקליזם בצורתו הגסה, שאומר, דיבור, הניחו את זה לפילוסופיה, ככאן באמת המדענים, ביהביוריסטים, אנשים שאומרים, תראה, במעבדה שלי, אני לא נזקק להשערה הזאת שיש תודעה. אני עובד עם חיות, עם עכברים, אולי עם קופים אפילו, ואני מוכן לעבוד עם בני אדם. כל עוד אני לא צריך את ההשערה של התודעה, כמו שלפלס אמר על אלוהים, אני זקוק להיפותזה הזאת, אז אני עובד כאילו היא לא קיימת. גם אם אני סבור שהיא קיימת. ולכן, רק החומר והאנרגיה הם אמיתיים, ומולם יעמוד הדואליזם שאומר, אם אבות אבותינו אומרים, יש גוף, יש נפש, זה שונה לחלוטין. ובא דקארט אפילו ואמר, לגוף יש מידה של התפשטות, לנפש אין. אנחנו רואים הבדל, אז כנראה שקיימים שני עולמות. אז זה הדבר שאנחנו רוצים להתרחק ממנו.
וכמובן הצורה הגרועה ביותר שלו, שאומר, העולם הוא מתערב בעולם הזה, שאז נמצא המדע, ואני לא מגזים כשאני אומר את זה, נמצאים מדעי הטבע, כולם לוקים בחסר עם הבסיס הכי פשוט שלהם, חוקי השימור, שעליהם בנוי כל כוחם המתמטיים, אם גם הוא לא עובד. ואז באו אנשים יותר חכמים, שאמרו, יש דואליזם, אבל הוא לא אינטראקציוניסטי. שזה, אני חושב ש-90% מהפילוסופים היום יחזיקו במין דעה כזאת. אני דואליסט, אבל אני לא סבור שיש נגיעה בין שני העולמות. איך תעשו את זה? תחשבו על האפיפנומנליזם, שם ארוך, שאומר דבר כזה. רומאו רואה את יוליה, רומאו אוהב את יוליה, אז הוא מנשק את יוליה, יוליה אוהבת את רומאו, היא מנשקת אותו, מה יאמר האפיפנומנליסט? יש לנו כאן שני עולמות, אני לא מכחיש. העולם החומרי, שהוא סגור מבחינה סיבתית. רומאו רואה את יוליה, פוגעים פוטונים ברשתית שלו, שומע, תואם, מריח והכל, ויש לו את התגובה של האהבה. לצד זה, הדבר הזה גורם במובן הפשוט, לזה שתהיינה חוויות סובייקטיביות. אבל החוויות הסובייקטיביות לעולם לא יגרמו חזרה לעולם הפיזיקלי. כלומר, ישנה איזו סיבתיות שדולפת, בלי אנרגיה, שיוצרת את העולם ההוא. אחד השמות של האפיפנומנליזם היה השטטן תיאוריה, תורת הצל. שאומר, אם אני הצל שלי עכשיו, כל תנועה שאני עושה, אז הצל שלי גם עושה, אז מישהו יחשוב שהצל שלי גורם לי לעשות את זה, מישהו אחרי יחשוב שהם בלתי תלויים. אנחנו יודעים, מה שאני עושה הצל שלי, מה שעושה הצל שלי לא משפיע עליי. אז זה דרך אחת, מאוד חכמה. נדמה לי שברטרנד ראסל ועוד כמה החזיקו בדעה הזאת. לייבניץ, הגאון שדיברנו עליו קודם, ישעיהו ליבוביץ' אמר, פירוש נפלא, למרות שהוא לא קיבל אותו, פשוט הוא נדהם מהחוכמה שלו. יהיו שני שעונים, נעשה אותם אחד גדול ואחד קטן, ואנחנו רואים שהם מורים את אותה שעה. אז אחד יאמר הגדול משפיע על הקטן, אחד יאמר הקטן משפיע על הגדול. מה אנחנו יודעים? ששניהם לא משפיעים זה על זה, אלא הם מכוונים, הם פרלליסטים. כלומר, כשאני עובר חוויות בימי חיי, העולם הפיזיקלי, דבר גורם לדבר, דבר גורם לדבר, באיזה פלא? מישהו, איזה שען, וכנראה שלייבניץ האמין בזה, שאיזה שען כיוון שני שעונים, שגם בעולם הנפשי, הסובייקטיבי, דבר יגרום לדבר, ואנחנו חושבים שיש קשר ביניהם. ואין לי מושג מה אמרה תורת הזהות, הרבה מילים ומלל וכך הלאה, אבל אתם מבינים עכשיו, זו הדילמה. האם אנחנו לא נכחיש שקיים עולם של קואליות, של איכויות, אבל כן, אז אני רוצה לומר, אולי אומר משהו על הפנפסיכיזם, אני רוצה לומר דבר כזה. הארגומנט שמצאתי נגד זה היה דבר כזה. אני שואל את עצמי, ואני עובר עכשיו לשקף הבא, נעזוב, אני אדלג על כמה שקפים. אני רוצה לומר דבר כזה, אם באמת כל התורות שהן אינן אינטראקציוניסטיות צודקות, איזו תופעה אנחנו יכולים לראות שאנחנו צריכים את התודעה? הרי מדעי הטבע הראו לנו שכל התנהגות אנושית או חייתית, מדבר על אבולוציה, ארנבת בורחת משועל, הלביאה מטפלת בגוריה, אנחנו לא צריכים את התחושה של האהבה או של הפחד, אלא די במנגנונים האלה. אז עכשיו אני מסתכל על בני אדם, אני אומר, אז אני באמת מיואש. מה שעושים בני אדם, האם אני יכול למצוא איזו התנהגות? שעליה אני אומר, היא לא הייתה קוראת בלי תודעה. היינו אוכלים בדיוק אותו דבר. על פי, אם באמת הנוירופיזיולוגיה צודקת, היינו היה לנו אותו טעם והכל, 4 מיליארד שנות אבולוציה קבעו את זה. היינו עושים אהבה בדיוק אותו דבר, גם אם לא הייתה לנו התחושה של התשוקה והכל, רק המנגנונים האלה. תחשבו על עולם שיש בו מנגנונים, אבל אין בו תחושות. הוא יתנהג בדיוק אותו דבר, וקהל פה יישב בדיוק אותו דבר. וכנ"ל אם שאוהבת את הילד, וכנ"ל אדם שנס בבעלה, האם יש לי סיכוי למצוא איזשהו סוג של פעילות אנושית שאני אומר, אם לא הייתה תודעה, היא לא הייתה קורית. הדבורה שעוקצת אותך היא מתאבדת, ואני לא חייב לייחס לתודעה. רגש, לדמיין מנגנון פיזיולוגי פשוט שיכול להראות, מחשבים יכולים לדמיין, בתוכם ירוצו כל מיני תמונות, אפשר לבנות. יש לי סטודנט לשעבר, דוקטור גורן גורדון, אני מקווה שבקרוב יהיה פרופסור, שהקים באוניברסיטת תל אביב, מעבדת הסקרנות. הרובוטים שלו, תאמיני לי, הם סקרנים. את שמה אותו והוא סקרן. חמלה? אני יוצר מנגנון כזה שיגרום להם להתנהג יפה אל הילד שלה. אבל הרגע של החמלה, אני לא יכול להוכיח שהוא קיים שם. אומרים לי ש חד משמעית. אני אמרתי לך עכשיו שהדבורה שעוקצת אותך היא מתאבדת. 20 דקות אחרי זה היא
בסדר, אז הווירוס של המחשב שגם הוא גורם להתאבדות, נגיד שיש לו תודעה וכל זה. אפשר לרדת עד למטה ולייחס תודעה לכל דבר. חברים, הדבר נמצא מתחת לאף שלכם, וזה הארגומנט שלי שאמרתי לפני, אני חושב כבר לפני 20 שנה או משהו כזה, ויש לו, אתם יכולים לראות אותו בספרות. מה אנחנו עושים כאן? אנחנו מתעניינים בבעיית התודעה. אנחנו שואלים למה יש לה, למה התודעה שלנו, למה היא קיימת ואיך היא משפיעה והכל. אני טוען שאם לא הייתה לנו תודעה, היינו אוכלים אולי אותו דבר, היינו עושים אהבה אותו דבר, היינו מטפלים בילדינו, בורחים אותו דבר. לא היינו כותבים ספרים על תודעה, לא היינו מקימים קורסים באוניברסיטה. לא היינו באים הערב. סליחה? לא היינו באים הערב. לא היינו באים הערב. יש לנו כאן משהו פיזיקלי. אנשים טובים באו מקצווי ירושלים וגם מכל מיני מקומות לכאן. האם כן, כתבתי מאמר שבו טענתי את הטענה הזאת, ואמרתי, קראתי לו The Bafflement Argument, טענת המבוכה. עצם העובדה, אוהבים, שונאים, אמפתיה, יצירתיות, כל זה, את כל זה אפשר לעשות במחשב. ליצור מבוכה, אני יכול לזייף מבוכה, אני יכול ליצור מחשב, אין לנו זמן להראות את זה, אבל במאמר הראיתי. אני יכול לייצר מחשב שיגיד, אני מוטרד מבעיית הגוף והנפש. אפשר יהיה להראות במנגנונים שלו שהכנסנו לו את זה. אבל מחשב שבו, וזו שאלה נורא מעניינת, אם פעם תהיה אינטליגנציה מלאכותית, שמאליו, אני אגיד מחשב, מחשב, מה זה אדום? אז יש שתי אפשרויות. אחד הוא יגיד אדום, זה התהליך שקורה בתוכי כך וכך. לעומת זאת, יכול להיות שהמחשב יגיד, וזה יהיה מבחן טורינג האמיתי, אדום זה מה שאמרתי קודם, יחד עם זה אני חייב להגיד לך, שיש בחווייתי של האדום משהו שאני לא מצליח להעביר לך. אני אגיד, בוא הנה, למחשב יש תודעה. אם כן, כתבתי שהעובדה, ועכשיו אין לנו ברירה, אני כאן מקצר, אבל בניתוח לי הראיתי שזה מחייב ללכת לדבר הכי מתואב בעיני הפיזיקאי, וזה דואליזם האינטראקציוניסטי. ספר מצוין שכתב אדם שמאז עלה לגדולה, דייוויד צ'למרס, אני ממליץ על הספר הזה, הוא נהדר. זה ספר שמסביר מה בעיית התודעה, The Conscious Mind, אז הוא הקדיש לי שם. אליצור אומר שמזה שאנחנו נבוכים מהתודעה, זה חייב להיות כך. אני לא זוכר מה הוא אמר אחר כך, בסוף. But I have already argued that interactionist dualism is of little help. סליחה, אבל אני אומר לך עכשיו, אין לך ברירה. בקיצור, הוא התחמק ממני ונפנף אותי. יפה. אז אי לכך, אני לא שתקתי. והלכתי ואמרתי, בוא נראה מה אומר צ'למרס. כי צ'למרס היה מאוד קרוב אליי. אני חושב, לדעתי אנחנו בדיוק באותו גיל. הוא היה מאוד קרוב אליי, והוא כתב ספר ששם הוא מדבר על זומבים. הוא אומר, ייתכן כוכב, זה אלה שלנו, על פי כל חוקי הפיזיקה, שבדיוק יש את כל האנשים האלה, אבל הם זומבים. אז אמרתי, אבל צ'למרס, הם לא יכתבו ספר כמו שאתה כתבת. אז הטענה שלו הייתה, יש לי תודעה. אני כתבתי ספר על תודעה, אני כתבתי ספר על תודעה, למרות שהייתי כותב את אותו, חברים, אל תאמינו לי, לכו תבדקו בספר שהוא אמר את האיוולת הזאת. עכשיו, אני מדבר על פילוסוף דגול, שהוא לא, שהוא דואליסט. אומר, הייתי כותב את הספר הזה גם אם אילו לא הייתה לי תודעה. עמדתי ככה וראיתי שהוא מתעלם ממני, אם כן, הלכתי והתכתבתי את, ואתם יכולים לראות כאן, חפשו ברשת, Confession of a Reluctant Dualist, ושם אמרתי את הדבר הזה. נתתי הוכחה לוגית של 8 שלבים. דוקטורנט אחד ביפן כבר כתב תזה שמנסה להתמודד עם זה שלי, אני צריך לקרוא את ה-300 עמודים האלה. יש כמה מאמרים היום בספרות שאומרים איפה אליצור הם חושבים שטעה. אין ארגומנט, ולכן המילה האחרונה היא שלי. אם כן, הארגומנט אומר ככה. ולקחתי את ידידי צ'למרס והחלטתי, אולי, אתם יודעים כמה זה מרגיז, מילא כשאנשים אומרים, אליצור מדבר שטויות, אליצור זה, אני יכול לחיות עם זה, אבל כשאנשים פשוט מתעלמים ממני, כמה אפשר? אז אמרתי, בואו נסתלבט עליו, נראה אם הוא, כמה הוא יכול. אמרתי ככה, בואו נניח שיש, צ'למרס אומר שיתכנו זומבים, אני אקח זומבי אחד, שאני אקרא לו אז יש לנו בן אדם שיש לו תודעה, ועכשיו אני אקח זומבי אחד, שאני אקרא לו צ'למרס. והאם צ'למרס יעשה את מה שעושה צ'למרס? ואז הראיתי ככה, שבאמת יש הבדל לכל דבר ועניין, צ'למרס יעשה כמו צ'למרס, אבל באיזשהו מקום הוא לא יעשה את זה, ואמרתי די, אין מצב שאם הוא רואה אותי עושה צחוק מהשם היפה שלו. אגב, אני צריך לציין שמאז צ'למרס, לא צ'למרס, גילה שהוא בעצם מאחינו בני ישראל. הוא תמיד חשב, הוא גדל באוסטרליה והוא היה בטוח שהוא גוי, אבל אז הוא גילה שבעצם יש לו אבא יהודי או אפילו יותר מזה, אז לא חשוב. אבל אותו צ'למרס שהוא מאחינו בני ישראל, אמרתי, תשאלו אותו שאלה, תשאלו את צ'למרס. ואמרתי, תשאל את... שאני לא אתבלבל. צ'למרס.
האם יש בעיה עם האיכויות הסובייקטיביות שלך? הוא כמובן יאמר כן. נלך לצ'ארמלס ונגיד האם יש בעיה עם האיכויות הסובייקטיביות שלך, הוא כמובן יגיד שלא, ואז בניתי את כל הארגומנט והכל, ואני חושב שזו הטענה שלי, שאני בתור פיזיקאי מאוד אשמח אם מישהו יפריך אותה, ולכן אני מחכה להפרחה ואני מאוד אשמח. מה הוא היה אומר אם הוא היה רואה אותנו היום? היה אומר דברים קשים והכל, אבל חסר לנו מורה כמוהו. השאלה שהוא שאל באותו ספר שהראיתי לכם, גוף ונפש, הבעיה הפסיכופיזית, אני חייב לו את זה שכשהייתי צעיר הוא טלטל אותי וגרם לי לחשוב על הדברים האלה וסיבך אותי בהרפתקאות, שחבל חבל שהוא איננו, אבל כמה טוב שהוא היה לנו וכמה טוב שהבעיה עוד מטרידה אותנו. תודה רבה לכם. האם יש מקום, האם יש מקום לשאלות? אני אקח שאלה או שתיים, או שה... בסדר, תודה. السلام عليكم ورحمة الله. אני התחלתי בברכה האסלאמית וגם לדעתי היהודית העתיקה. שלום עליכם. אתחיל בסיפור על כי פשוט הענקים שקדמו לי לא השאירו לי המון. אבל אני אתחיל בסיפור על אבל לפני שאתחיל בסיפור אני גם רוצה להודות למורי ורבי דוקטור אברהם אלקיים ודוקטור רפי סגי ודוקטור דפנה לוין על ההזדמנות הזו שהענקתם לי היום לדבר על נושא כל כך חשוב באמונה המוסלמית, הלו הוא אל-קדא ואל-קדר. אל-קדא ואל-קדר זה הגזירה הקדומה באסלאם. אבל אני אתחיל בכל זאת בסיפור שקרה כאן בארץ. זה היה נדמה לי בשנת 630 ו... שש או חמש, משהו כזה, בשיא של המסעות הכיבושים האסלאמיים בארץ, בארץ ישראל, עומר אבן אל-חטאב, החליף השני באסלאם, מחליפו של אבו בקר אס-סדיק, בא לארץ. בארץ התפשטה מגיפת הדבר, הטעון בערבית. עומר אבן אל-חטאב רוצה לברוח מאותה מגיפה, כי היא מגיפה קטלנית. ואז תופס אותו חבר אחד של הנביא מוחמד בשם אבו עובידה אבן אל-ג'ראח. אומר לו, יא עומר, אתה בורח מקדר אללה, מגזירת האל? אתה בורח מגזירת האל? אין בך את האמונה? מה אתה עושה? אז אומר לו עומר אבן אל-חטאב, אני עושה את זה, אבו עובידה? אתה לא מכיר אותי? אני בורח מקדר אללה, מגזירת האל, אל קדר אללה, מגזירת האל. אז זה פשוט משחק מילים. ובכך אני אתחיל את ההרצאה שלי, שאל-קדא ואל-קדר זה קודם כל אל-קדא, המילה קדא בערבית, קדא זה שיפוט, זה דבר שעבר שיפוט. אל-קדא ואל-קדר, קדר זה גזירה, כן, נכון, מכאן באה המילה קאדי שהוא שופט, לכן גם אלוהים בקוראן מתואר שהוא יקדי, שהוא שופט. העיקר האמונה בגזירה הקדומה הוא עיקר מאוד חשוב באמונה המוסלמית. לפי המתואר, אתם רואים כאן בשקופית, בא המלאך גבריאל אל הנביא מוחמד ושאל אותו כל מיני שאלות. מה זה האסלאם? מה זה האסלאם? קיום המצוות? מה זה האמונה? אז הוא מתאר לו שיש שש עקרונות לאמונה, שתאמין
באללה, באל, ובמלאכיו, ובספריו, ובנביאיו, וביום הדין, ותאמין בגזירה הקדומה, בין טובה ובין רעה, ותאמין בלקדרי חיירי ושרי. القضاء بعلام الترمينولوجيا او الترمينولوجيا المسلمه القضاء زي هجزيره نصحيت في الازل زي كفي شي امر الجرجاني بسفره التعريفات القضاء وجود جميع الموجودات في اللوح المحفوظ كل هالدوريم هنمسئين نمسئين بتوخ لوحه جنوز اللوح المحفوظ زي اوتو لوح شي نمسابه بالشمايم השביעים, ושם נמצאים כל הגורלות וכל הגזירות. כן, הכל כתוב שם. ואילו הלקדר, הלקדר וג'ודוה מותפרריקה. זה הם נמצאים, כן, נמצאות או נמצאים, הדברים נמצאים באופן נפרד, אחרי שהתנאים שלהם מתקיימות, כמו זמן, מקום, וכיוצא בזה. זה ההגדרה. למה אני בחרתי שההרצאה תישא את הכותרת מכתוב? מאיפה באה המילה מכתוב? אגב, בפתגם הארץ הישראלי פלסטיני, הגזירה אומרים אל מכתוב מה מנו מהרוב. מה שנגזר עליך אי אפשר לברוח ממנו. אז מה, מאיפה באה המילה مكتوب بالقران بسوره سوره الاعراف سوره مؤد اقف سوره الاعراف هي سوره شيردا اللي فيها هم سوره مسلمه بمكه سوره المسبار 7 هي سوره حشوبه مؤد لنوسه שלנו של הגזירה הקדומה القران مسפר לנו אני קורא את التكست العربي واتم تعينوا بترجوم של מורנו הגדול, הדגול, אורי רובין לקוראן. אני קורא את הערבית, בסם אללה הרחמן הרחים, فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ. من الكتاب, كتاب زي פשוט אותו ספר שנמצא ברקיע השביעי, اللوح المحفوظ هكتوف بسفر السفر اللي فيه تفسير الجلالين الجلالين زي اثنين برشانيم شي كل احد نكراه باسم جلال الدين هم برشو ما زي الكتاب الكتاب انا كوري بعرفيت ايش لخم ترجم لمتا مما كتب لهم في اللوح المحفوظ من الرزق والاجل وغير ذلك رزق زي برنسا اجل زي كان زي مشخ حييم كان زي كتب كتب كما بعرفيت كتب الله كتب الهيم جزار الهيم حرات كتب زماني عليا كان على ما امرتي لفني كما لفني ندملي شتي دكوت امرتي على لما سوره سوره الاعراف وتو سوره شيء حشوفه مؤد لنوسه שלנו اجاب من لا اعراف مش معوتها وتو مكم בוא נגיד דמיוני בין בין גן עדן לבין גיהנום. והאם בסוף, האם האנשים שם, איפה הם ילכו לפי המסורת המוסלמית? איפה הם ילכו? לגן עדן, יפה מאוד. ואני בסוף אני אספר לכם משהו גם על גן עדן, משהו אולי קצת חדש, לא כל כך חדש, אבל קצת חדש. מה קרה לבני אדם? מתי נגזירה עבור האנשים הגזירה? אני קורא שוב בקוראן. לפי הקוראן, הגזירה התבצעה לפני בריאת העולם. כן, לפני בריאת העולם. אפילו לפני שנברא אדם, לפני אדם הראשון. אדם זה אדם הראשון. אדם הראשון נחשב במסורת המוסלמית כנביא, לא רק כראשון בני האדם, כראשון האנשים, אלא כגם הנביא הראשון. באותו מעמד, כולם העידו על עצמם שהם מאמינים באל אחד.
כן. זה מה שנקרא, אגב, במסורת הסופית, זה נקרא עהד אלסטו. אתם רואים את המילה כאן, המילה כאן, אלסטו. זה פשוט בשורה השנייה בערבית, אלסטו. אלוהים שואל את הצאצאים של אדם, האם אינני ריבונכם, או האם אני ריבונכם, והם אומרים, כן, עדים אנו, כי אתה כן ריבוננו. זה באותו מעמד נקבע הגזירה. ושוב, יש איזה ויכוח על הגזירה הקדומה. ויכוח לא בין שני אנשים מאוד מפורסמים, בין אדם הראשון ובין משה רבנו, עליהם הסלאם, עליהם השלום. אז משה אומר לאדם, משה רבנו אומר לאדם הראשון, אומר לו, אתה אבינו אשר אכזבת אותנו והוצאת אותנו מגן העדן. אמר לו אדם, אתה משה אשר אלוהים בחר לדבר אליך וכתב לך את התורה במו ידיו. האם אתה מאשים אותי על דבר שאלוהים גזר עליי 40 שנה לפני שברא אותי? כלומר, הגזירה היא לפני הבריאה. זה פשוט המסורת כאן היא קובעת ומדגישה שהגזירה לפני הבריאה. ועוד דבר מאוד חשוב, שהאמונה המוסלמית מדגישה שכל האנשים הם כבר כולם, כל אחד יודע, או לכל אחד נגזר לאיפה הוא ילך. נגזר גורלו בעולם הבא. והדבר הזה קצת נותן לנו מחשבה מאוד קשה. מה, איך אני אתמודד עם זה? איך אני כאדם מוסלמי, או איך אני כמאמין, איך אני אתמודד עם זה? מה פשר המעשה? למה אני עושה דברים? אותו פסוק שסיפרנו עליו בסורת אל-אעראף, אומר הנביא מוחמד, נשאל אותו אודות אותו פסוק, אומר, אלוהים כאשר ברא את אדם הראשון, הוא שפשף על גבו, הוא שפשף את גבו בימינו, ואז מאותו מקום יצאו צאצאיו, אמר אלי לגן העדן, והם יעשו, וזה משפט מאוד, זה הדגשה חשובה, הם יעשו כמעשם של אנשי גן העדן, יעשו. לכן יש חשיבות למעשה. ואילו בצד השני, אלוהים שפשף את הצד השמאלי של גבו של אדם, וממנו יצאו, אמר, אלה לגהנום, והם יעשו כמעשם של אנשי גהנום. כן. כנראה שאנשי הימין תמיד יש להם את העדיפות. כן, כן. אבל כאן לא מסתיים הסיפור. אני רוצה להדגיש משהו. בהיסטוריה של האסלאם, כאשר התגבשה האמונה המוסלמית, בוא נגיד במאה השלישית לספירת האסלאם, נקרא השלישית להיג'רה, תשעית לספירה, היו שתי קבוצות. הייתה קבוצה שנקראת חבריו של אחמד אבן חנבל, שהוא מייסד האסכולה החנבלית, שהוא דגל שאין בחירה חופשית, ואלוהים הוא ברא את המעשים של האדם. ואילו מנגד הייתה קבוצה שנקראת אל-מועתזילה אמרו לו, יש בחירה חופשית. בערבית, אל-אינסאנו חאליקון לאפעאליה. כן, אל-אינסאנו חאליקון לאפעאליה.
אז היה מתח, ולא רק, לא, אני מספר לכם מתח, יעני, כאן עכשיו בדיון מדעי וזה, לא רק מתח בסיפורי אפילו לילה. אחמד אבן חמבל הוכנס לכלא בעקבות המתח הזה, בעקבות הוויכוח התיאולוגי שהיה בין שני הצדדים. ואפילו יותר מזה, בא אחד האנשים שנחשב למפשר, שנקרא אבו אל-חסן אל-אשערי, בן המאה העשירית, הוא קבע שיש מה שנקרא, יש דרך זהב, יש דרך אמצעית. תמיד באסלאם יש את הרעיון של שהוא דת אמצעית, דת וסט, רעיון של וסט. אז הוא אומר, הכל נגזר מראש על ידי אללה, אבל יש מונח שנקרא אל-כסב, רכישה. ואותו פועל מופיע בקוראן, מופיע בסורה מספר 2, הפסוק האחרון, 286. אגב, היום אם תמצאו איזשהו ילד ברחוב, ילד מוסלמי, יכול לדקלם אותו פסוק בעל פה, כי אותו, זה פסוק מאוד חשוב. פסוק מאוד חשוב. אני אקרא בערבית, ואתם רואים מולכם, لا يكلف الله نفسا الا وسعها. עכשיו מתחילה הרעיון. לה ما كسبت سخرا شمور لا كفي بو على ما كسبت وعليها ما اكتسبت وعنشا شمور لا كفي ما على لها. אז יש אפשרות שאדם הוא יבחר ברגע באיזשהו רגע נתון שהוא יבצע את המעשה שלו. כסב. האדם רוכש אחריות על מעשיו בעת או בעצם בצועיו. הדבר נראה כאילו רגע לפני ביצוע המעשה יכול היה האדם להימנע מעשייתו. ועל כן הוא נמצא אחראי על ידי הסכמתו למעשה. וזה, בוא נגיד, זה הפתרון, הפתרון הזה, לדעתי, הסביר לי דוקטור אל-קיים, שלא כל כך נכון, מה שאמרתי כאן בשקופית, דומה לזה שנמצא ביהדות, הכל צפוי והרשות נתונה. כנראה שלא דומה, אז אנחנו לא נתייחס לזה. המורי ורבי פרופסור בנימין אברהמוב מהמחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן סיכם את התיאוריה הזו בכך. א', אלוהים הוא הבורא היחיד של הפעולה האנושית משום שהוא כל יכול. היכולתו היא חובקת הכל. אין עירורין על האמונה הזו. שניים, או ב', האדם רוכש את הפעולה. הוא מוציא אותה מן הכוח אל הפועל באמצעות קודרה מוחדתה, יכולת מחודשת או נבראת, מוחדתה נבראת, שהאל בורא בתוכו. וגימל, האדם נעשה אחראי לפעולה ולתוצאותיה. אני, לפני שאני אסיים את הדברים שלי, האם ברגע שאנשים עושים את המעשים שלהם, האם ככה מסתיים הדברים? יעני, כאשר אנשים נכנסים לגן העדן, עושים מעשים טובים ונכנסים לגן העדן, עושים מעשים רעים ונכנסים לגיהנום, האם ככה מסתיים הדברים? עד לפני, בוא נגיד, כשנתיים, אני אישית חשבתי שכן. והאמנתי שכן. וכאן אני רוצה קצת, אולי, לא, קצת, יעני, להכניס את הדיבר רפי שאני בא מרקע סופי. לדעתי, יש כאן ממד חשוב וחשיבות רבה, אפילו באמונה, בגזירה הקדומה, לסופיות. מה הכוונתי? אני קראתי, כאשר כתבתי את הדוקטורט שלי, בהנחייתו של דוקטור אברהם אל-קיים, קראתי בספריו של
الشيخ الأكبر، الشيخ الجدول ابن العربي، شمات ب-1240 كتاب דברים כאלה, שכאשר האנשים ייכנסו לגן עדן וטוב להם, ומה יש להם? בחורות וכל הדברים האלה. ואנשי גיהנום ייכנסו, וזה עכשיו החשוב, ייכנסו לגיהנום ורע להם. עכשיו, מעכשיו והלאה, בסופיות, כאשר נכנסים לגיהנום ורע להם, נמחק ורע להם. למה? למה? מסופר בסופיות שאלוהים ברגע מסוים יכניס בערבית רג'להו, אפשר לתרגם את זה, הרגל שלו, לגיהנום. מה יקרה אז? יקרה אז גיהנום תרגיש שהיא התמלאה, ומה עוד? מי שנמצא בתוכה יהנה מהעונש. ابن العربي امر ابن العربي يعني لدعتي زت حت زي بيترون جدول مؤد هو سحك بمليم بمكم عذاب هو عصاته لعذوبه كمو عونش عونق عذاب وعذوبه وزي زي محشبه اجو امتصتا شيخي المنوح الشيخ شلي المنوح شكتت عرفته دكتورات شيخ محمد هاشم البغدادي واجو هو امر مي زي شي يجرم ات هالدورين هالي هالدراماتي ما اللي بجينوم لو اخر ما النبي محمد كان انا يا هذين لو نسيتي ات زي النبي محمد نحشاف كمصلح هو يخنيس اذا تكون לגיהנום. אז לכן, כל מה שאמרתי בהתחלה על גזירה קדומה, אנחנו צריכים לתפוס אותו במחשבה אחרת. מה זה גזירה קדומה? אבל בכל זאת, עליי כאדם לעשות, לקיים את המעשה. ובסוף, האל, מה שהוא יעשה, הוא יעשה. אבל אסיים את ההרצאה בנקודה מאוד חשובה. האדם המאמין, כאשר הוא עושה חטא, הוא אומר, אלוהים, אתה גרמת לי שאני אעשה חטא. אלא הוא אומר, וכאן רואים את האדם הראשון, מעלתו של אדם הראשון. אדם הראשון, כאשר אכל מן העץ, הוא לא אמר, ריבוני גזרת עליי את החטא הזה, אלא אמר בקוראן, אותה סורת אל-אעראף, אומר, רבנה זלמנה אנפוסנה, ואין לם תגפר לנה ותרחמנה, לנקוננה מן אל-חסירין. ריבוננו, גרמנו עוול לעצמנו. זה בסוף מה שאני יכול להגיד, שגזירה קדומה ותיקון בגיהנום, בסוף גם אדב, גם דרך ארץ ביחס לאלוהים. אני מקווה שככה אני הצגת את הדברים, ואני מאוד מודה לכם על ההקשבה. מה זה דבר טוב ומה זה דבר רע?
רות, כן. תודה רבה לך, רות, על השאלה המלמדת. דבר טוב, אגב, אולי תוסיף דבר להרצאה או להצגה. אלוהים, לפי המחשבה המוסלמית או האמונה המוסלמית, אלוהים לא רוצה את הרע על האנשים, או לא, בוא נגיד ככה, לא ימצא חן בעינו את הרע. בערבית, לא ירדה. ירדה, לא יהיה מרוצה. אבל הוא גוזר אותו. הוא גוזר אותו. רע, כל דבר שהוא יביא את האדם להתרחק מאלוהים. וטוב, כל דבר שהוא יביא את האדם להתקרב אל אלוהים. טוב, או אפשר גם כן, אפשר מחשבה אחרת. מערוף, כל דבר שאנשים הכירו והסכימו שהוא טוב. ואנשים הסכימו ביניהם שהוא טוב. למשל, אם אני גונב, אז אנשים מסכימים שמה שאני עשיתי הוא רע, זה רע. כן, זה מערוף ומונקר. מערוף זה דבר טוב, מונקר זה מגונה. כן. תודה רבה לכולם, תודה רבה למארגנים, תודה רבה למרצים, תודה רבה לאורה שארגנה את כל הלוגיסטיקה פה, ותודה רבה לכולם.